אני שמח להיות כאן בבאר שבע, כל כך הרבה צעירים וצעירות. אני שמח להיות כאן בבאר שבע עם כל כך הרבה צעירים וצעירות. מה שקורה עכשיו בימים האלה בארץ, אני עמום ממה שראיתי. מהרגע שהגעתי לכאן, יום חמישי מוקדם בבוקר, מהנחיתה כבר מהיציאה לשדה תעופה, הבנתי שמשהו כאן השתנה. כמו שאתם אולי יודעים או לא יודעים, אני כבר מדבר 21 שנה, לא מאתמול. 21 שנה כבר עשיתי מעל 5,000 הרצאות. סמינרים בכל העולם, סרטים, ובסייט, אתר, דפי פייסבוק, ומתקדמים כל פעם עוד צעד, עוד צעד, והשנים עושות את שלהם ומתקדמים, ברוך השם. הגענו ל-75,000 איש פה בפייסבוק, ויחד עם האנגלית, ו... עשינו כל מיני דברים, ופתאום קרה משהו מאוד מעניין. בתוך חודש ימים, הקדוש ברוך הוא שלח לי את רביעת המופלאים, שהם מומחים בעשיית סרטים, הם עושים סרטים ברמה של הוליווד, לא פחות. למרות שהם לא הלכו ל, אני יודע, בתי ספר לקולנוע וכל השטויות האלה, פתאום היה להם כישרון משמיים. שמעו אותי אומר, כל השנים, כל יהודי חייב לנצל את הכישרון שיש לו בחיים לקרב יהודים להבינו שבשמיים. אחד יודע לדבר, אחד יודע לתת כסף, אחד יש לו בית יפה, אחד יש לו חנות, עסק, להביא אנשים, אחד יש לו זמן ללכת לחלק, אחד רוצה להסיע את הדרשנים, אחד יכול לעזור בצילום. הם הבינו, אנחנו יודעים להתעסק קצת בווידאו, דברים כאלו. התחילו לעשות סרטים. עשינו בערך 10 סרטים. בתוך כמה זה? 3-4-5 חודשים? משהו כזה בערך. זה הגיע כבר למאות אלפי אנשים פה. מאות אלפים ביוטיוב, בפייסבוקים. כל מקום שהלכתי, אנשים באים, מוצאים דיסקים ברחוב. לא היה דבר כזה. פתאום נהייתה פה מהפכה. רק בנתניה לבד עמדו איזה 70 צעירים שהם שומרים שבת פחות מחודשיים שלוש. זהו. חדשים. הכל מהסרטים. עמדו אחד אחרי השני. בוא נרב, תודה רבה. אני, אבא שלי, אמא שלי ואחותי. הנה ארבע יהודים ניצלו. עוד אחד, אני ואחותי, בום. אני ואשתי והילדים. פתאום עשיתי חשבון, אולי 300 רק מהערב ההוא. מכל מה שהם סיפרו. יש כאן, ברוך השם, גם אנשים שחיכו פה בחוץ. זאת אומרת, המהפכה הרצינית פה התחילה סוף סוף. ברוך השם, בכמויות. שברוך הוא עוזר. עזרת השם שיהיה את הכוחות להמשיך, כי גם השטן עושה את שלו, אתם יודעים מה זה, שיש הצלחה, השטן בא לקטרג. נקווה שהשם יעזור לנו, יהיה לנו את הכוחות, נרביץ שנה, שנתיים חזקות פה, ונגיע אולי לעוד איזה מיליון בעלי תשובה, ואולי נביא את המשיח. כל אחד מאיתנו יש לו מניה בזה, כל אחד. מי שמארגן, מי שעושה, מי ש... תראו, אני אומר פעם... לפני שבתחילת דרכי, שהתחלתי לעשות הרצאות, לא היה כלום, לא היה אתרי אינטרנט, אף אחד לא היה פייסבוק, לא היה יוטיוב, היו קלטות טייפ. לא יודע כמה זמן היה להקליט קלטת טייפ, היה לך טייפים כאלה, היית שם טייפ אחד, עושה 10, חצי יום עבר. עוד 10, עוד חצי יום עבר. הגעת, כמה אנשים הגעת? יום אחד, השם זיכה, אז הלכתי למנהטן, מי שמכיר את ניו יורק, אני גר בניו יורק. במנהטן, ברוך הבא, במנהטן עשיתי שם הרצאה ל-40 ישראלים אנשי עסקים. ספונטני, לא היה מתוכנן. נכנסתי לבית של חבר, היו שם 40 חבר'ה. מה עושים 40 חבר'ה ישראלים שמתאספים לבית של אחד? מה הסיבה? 40 חילונים מגיעים לאחד מהחברים. מאלה, שניים, שלושה, בסדר, זה רגיל. אבל כשבאים 40, למה הם באו? קלפים. פתחו שולחנות קלפים. ואני עברתי שם מהבית של החבר שלי, אמרתי, אני אעלה, אני אנסה לחזק אותו. לא ידעתי שיש שם 40 חבר'ה. עליתי למעלה, אני נופק בדלת, או, איזה הפתעה, זה עוד חבר שלי מהנערות. הימים של פעם. מה, איזה הפתעה, פתאום אני רואה כל עמי ועמי שם. אמרתי, איזו הזדמנות. הלכתי, הבאתי את האז, לא היה לפטאפ. היה מקרן שקופיות כזה גדול, כמו קופסה ענקית, את השקופיות, הספרים. עליתי חזרה, ישבתי שם, אמרתי, כל מי שיפסיד, שיצטרף אליי. זה הפסיד כסף, בא, ישב איתי בסלון, עוד אחד, עוד אחד. לאט לאט נהיה, פתאום אמרו, חבר'ה, נו, עזבו את הקלפים, קלפים יש כל שבוע. בואו, תשמעו דברי תורה.
נתתי שם 4 שעות שיעור. באותו שיעור היה במאי שעובד בהוליווד, עושה סרטים לטלוויזיה האמריקאית, HBO, יובל עובדיה. הוא היה הראשון שהתחיל לעשות פה סרטים, אבל הוא הלך לבית ספר לקולנוע, למד, השתתף בסרטים בהוליווד. הוא שמע את ההרצאה הזאת, התהפכו לו החיים, בא אליי לשבת, חזר בתשובה, התחיל לעשות סרטים. אמר לי, תן לי את כל החומר, אני רוצה לעשות סרט להחזרה בתשובה. האמת, אני מודה, התחלתי לצחוק. גיחכתי, מה הסרט להחזרה בתשובה? אנחנו פרימיטיביים, קלטות טאפ, מה עכשיו סרט? לא היה, לא היה דיסקים בעולם בכלל. הרי כן לפני, אני יודע, 17 שנה. אז הוא אמר לי, תשמע, אתה לא מבין מה זה הכוח של קולנוע. כמו שזה הורס את הדור, יכול גם להפוך את העולם. נעשה דברים טובים, תן לי את השקופיות, כל ההרצאה שלך. אמרתי, עכשיו, איך זה קרה? הוא אמר לי, בוא תעשה הרצאה אצל ההורים שלי ברמת גן. באתי לרמת גן, עשיתי שם הרצאה גם 4 שעות. הוא חתך מזה, עשה איזה 72 דקות, הוא אמר, אנשים אין להם סבלנות 4 שעות. עשה 72 דקות מההרצאה היא, צילם את זה במצלמה ביתית. עכשיו שלח לי את כל החומר, שקופיות, מה שיש, אני כבר אעשה סרט. עשה סרט, 6 חודשים לקח, זה לא כמו היום, יש לך תוכנות, מחשבים, צ'יק צ'אק, אתה עובד, 6 חודשים הוא עבד מהבוקר עד הלילה, הוא עבד עכשיו, זה סרט שכבר היה מצולם, זה לא שהוא צריך לחפש בהרצאות שלי, שזה המון המון זמן, לעבור הרצאה, הרצאה, להוציא דקה מפה, דקה משם, 2 דקות משם, זה המון זמן. במקרה שלו היה לו הכל מצולם, הוא רק היה מוריד כמה קטעים, אבל לשים את זה בסרט, זה היה עבודה פי 100 יותר מהיום. היה לו מכונה כזאת ענקית, אני מדבר לכם 17 שנה, העולם השתנה. עשינו את הסרט הראשון בתולדות עם ישראל לחזרה בתשובה. זה הרעיון שלו היה. איך שהבאנו את הסרט הזה לארץ, זה נקרא אינפורמציה אלוקית. שמנו את זה, יש פנחס ראובן בבני ברק, התחיל להפציץ, 10,000, 10,000, כל חודש. התחלנו להגיע לאנשים, שמו את זה בכבלים. בכבלים, כי איך זה עובד בטלוויזיה? אם רואים רב עם זקן, לא רוצים להסתכל עליו. בא אחד, נראה קצת פחות נורמלי, או, זה לא מפחיד, תביא אותו. לא בכלל בדקו, זה לא מפחיד. יצא שבזכות זה הגענו לכל ה... התחלתי לקבל מכתבים, אנשים, טלפונים מכל הארץ, בני דודים, משפחה, אפולה, בת ים, כל מיני מקומות, בכבלים פה. גם לא היה כבלים כמו היום, כל כך הרבה תחנות, היה רק כמה מקומים. וככה התחלנו ופתחתי אתר שנקרא אינפורמציה אלוקית. באנגלית זה נקרא Divine Information. אינפורמציה אלוקית, וככה הכל התחיל. והיום ברוך השם, בעזרת השם, אחרי בערך 13-14 שנה שהאתר קיים, נכנסים לשם מיליונים של אנשים ב-120 מדינות. מה שאתה רק רוצה, פקיסטן, איראן, סין, כל מיני מקומות, אנשים שלא היית חולם, יהודים שנמצאים באפריקה, בזימבבואה, בפרו, לא יאומן, נכתבים מכל העולם, ומתחילים לחזור בתשובה, ויותר מ-300 גויים כבר התגיירו אצלנו בבית דין, רק מהסרטים, מההרצאות, יותר, כי ההרצאות הן באנגלית גם, אז זה הולך לכל העולם, עברית זה רק פה, ובעוד כמה מקומות שיש ישראלים, אבל אנגלית זה הולך לכל אירופה, זה הולך לדרום אפריקה, לאוסטרליה, לניו זילנד, להמון, לקנדה, להמון מדינות. יהודים יש לך בכל פינה, ויש גם גויים שרוצים להתגייר, עוזבים את העבודה זרה של הנצרות. וזה בעזרת השם רק ההתחלה. עכשיו בעזרת הצוות הנפלא הזה שהשם שלח, אמרתי לאבישי בדרך, אתה לא רואה את יד השם פה? הרי בשביל לארגן כזה דבר בתכנון היינו צריכים מיליוני דולרים. למצוא את האנשים המתאימים, לשלם להם משכורות, אתה יודע איך זה, ואנשים, יש אנשים באים לשם שמיים, יש אנשים באים לשם הכרס, רוצים כסף, לא מעניין אותם מחזרה בתשובה. אבל יש כאלה מוסרים נפש, יום ולילה עובדים, לא רוצים כלום, תן לי רק לעבוד, להחזיר יהודים בתשובה. וככה בעזרת השם, השם יעזור לנו. אני אמרתי גם ליובל, בהתחלה, אמרתי לו, אני באמת לא מאמין איך הסרט הצליח ככה, אז אני אמרתי לו, אחרי זה עשינו עוד סרטים, גם הצליחו, אבל לא מתקרב. לראשון, לאינפורמציה. אמרתי לו, אתה יודע למה? בגלל שאני כשעשיתי את הדרשה היא במנהטן, ברמת גן אצל ההורים שלך, אני בכלל לא חשבתי שאתה, אני רואה, אתה מצלם אותי מצלמה ביתית. מה אני ידעתי שאתה מתכנן לעשות סרט? אז הכל היה 100% להחזיר את החבר'ה שם בתשובה. לא, או סרט, מתפרסם, כל מיני שטויות. אז היה לשם שמיים. ואתה עבדת בחינם 300 שעות, הרגת את עצמך. אז למה שהשם לא יעזור? הכל נעשה 100% לשם שמיים, היה בזה ברכה.
אפילו שאחרי זה עשיתי סרטים הרבה יותר טובים, הרבה יותר טובים, הצליחו, הרבה, אבל לא כמו הסרט הראשון, שהיה פרימיטיבי לחלוטין. ישבתי שם על כיסא בזווית מצחיקה, מי שמכם ראה את זה, אמרו לי כולם, למה הכיסא ככה בפנים שלך? כי אף פעם לא חשבנו לעשות מזה סרט. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה משהו, אי אפשר לדעת. זה הכל רצונו, נגמר הסיפור. ברוך השם, אני מאוד מאוד מאוד, שאני רואה ישראלים צעירים, אמריקאים גם כן, מתקרבים לקדוש ברוך הוא בגיל צעיר, שזה גיל שהיצר הרע בו לוהט. גמרא אומרת שלושה, הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם כל יום. אחד מן השלושה זה רווק, בחור צעיר רווק, הדר בקרח ואינו חוטא. מה זה? אחד צעיר גר בעיר מסגשגת בבחורות, אנשים, ואני יודע מה שהולך פה בכל מיני מקומות, ואינו חוטא עם אנשים. הקדוש ברוך הוא מכריז עליו בבית דין של מעלה, זה צדיק. הרמב״ם בהלכות תשובה, כתב את כל הלכות תשובה בפרק, בספרו היד החזקה, שם הרמב״ם, הוא כותב שם בהלכות תשובה, הוא כותב את כל התנאים איך לעשות תשובה, איסורי כרת, מצוות עשה, לאו דה, מצוות של חילול, הכל, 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 הכל. שם הוא מביא דוגמה מי הוא בעל תשובה גמור. מה זאת אומרת? מי הוא בעל תשובה גמור? לומד כל היום תורה, מתפלל במניין, או מכוון כל הזמן, נקי, בעל מידות, נותן צדקה, תפילין, תלית כל יום, שומר נידה עם אשתו, ילדים שלו בישיבות, הולך עם כיפה וציצית, אוכל רק כשר, מקפיד קלה כבחמורה, זה בעל תשובה גמור. מה זאת אומרת, מי זה בעל תשובה גמור? הרי בתורה כתוב, עשיתם את כל מצוותיי. לא כתוב, רק מה שנוח לכם. כל הזמן כתוב, ושמרתם את כל מצוותיי. כל, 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 ועשיתם אותם. יש הרבה אומרים, רבא, אני דתי בלב. דתי בלב, מה זה שאתה אומר, אני דתי בלב. אמרתי לו, אתה יודע מה זה דתי בלב? זה כמו האדם שהתבקש באוניברסיטה לעשות עבודת מחקר, דוקטורט, 300 עמודים. עבד חודשים, הלך לכל מיני ספריות, בדק, העתיק, כתב. אחרי שהכל היה מוכן, הכל מוכן אצלו בוורד, היה צריך ללחוץ סנד לאוניברסיטה עד מחר ב-9 בבוקר. עשה הכל, לא לחץ סנד. זה נקרא דתי בלב. תסתכל עליי. אומר לי, הבנתי. כאילו, הכל אתה, בלב הכל אתה עושה, אבל מה עם המעשים? זה סנד. זה לא מגיע לשמיים, מה זה דתי בלב? יש אחד בא אצלי, הר אדם, רחב, בריון, ברוך השם, הוא חזר בתשובה, אבל אז, היה ככה בריון, בא אליי לשבת, יש לי בית כנסת בבית. כשהוא בא אליי לשבת, מה עושה חילוני כשהוא נכנס לבית כנסת? רבע שעה כאילו בא לכותל, נכון? ככה, תעזור לי בשוד הבא, תעזור שביתר יפקיעו בשבת. כל אחד והחלומות שלו, שגנב שודד בנק, מה הוא לא קורא תהילים יומיים לפני? שהשוטרים לא יבואו, שהמצלמה לא תסתובב, קורא תהילים, זה העולם, מה נעשה? שם תהילים ברגליים, דורך על התהילים בזמן שמחלל שבת. יש דברים מוזרים בעולם, אין מה לעשות. אז אמרתי לו, תגיד, אתה שומע? עכשיו, איפה שאנחנו גרים, זה אזור מאוד שקט. כל בתים פרטיים, אין מכוניות, כל העיר שומרת את השבת. כולם. ההולך, רחובות, ילדים ברחובות, אין מכונית אחת. אין. אף אחד לא נכנס, זה מקום כמו שהיה פעם, במדבר. כולם שומרים שבת. והכל יפה, עצים, פסטורלי, ואגם, ומדשאות, משהו, איך אומרים, עכשיו אנחנו עשה גן עדן בעולם הזה. מאלה, יש הרבה מקומות יפים בעולם, אבל שם הם חללים שבת, אתה לא מרגיש קדושת שבת. אתה בא למקום, שקט, כולם שומרי מצוות, שבת שלום, שבת שלום, גוד שבת, מפגשים ברחוב, כל העיר, כל ישראל אחים. אז אמרתי לו, אתה שומע את הצעקות? הוא אומר לי, אני לא שומע שום צעקות, ושם שקט, אין צעקות. אומר לי, אתה לא שומע את הצעקות? אומר לי, לא. אמרתי לו, התורה צועקת. Don't kiss me, listen to me. אל תנשק אותי, תקשיב לי, עזוב אותנו מהנשיקות. יש כאלה,
כל רגע מזוזה נכנס, יוצא 300 פעם ביום. מה, אני נשק מזוזה, אני מסורתי. מה מסורתי? אתה שומר שבת? מה העיקר של היהדות? מה עם הקשר לקדוש ברוך הוא? מה זה מנשק מזוזה? אני ראיתי במו עיניי ערבים מנשק מזוזה. אני פעם, יש לי חבר, יש לו רשת של תחנות במנהטן של ירקות. מוכר ירקות, ישראלי, הוא אלוף העולם, מביא ירקות בזול, מוכר אותם במנהטן. אז הוא בונה חנות, מריץ אותה שנתיים, מוכר אותה פי 20 ממה שעלה לו. בונה עוד חנות, מוכר אותה פי 20. כבר בונה לעצמו מוניטין. לוקח מגרש כזה שהיה מוזנח, בונה שם חנות, עושה שם שכחות, בן אדם מוכשר. אז כל פעם שהוא קונה חנות, אני מביא לו מזוזות. פעם אחת הוא קנה בשדרה השנייה במנהטן, חנות יפה כזאת, וסידר אותה ממש יפה. ואחרי איזה שנה הוא מכר אותה לאיזה סיני. אז אמר לי, אוי, אני שכחתי לקחת את המזוזות. אתה עובר ממנהטן השבוע? אמרתי לו, כן, היום אני עובר משם. הוא אומר, עשה טובה, תעבור משם, תוריד את המזוזות. שלוש מזוזות היה, דלת ראשית, במדרגות שיורד למרתף, איפה שמסתובבים ויורדים, היה אחד, ובמרתף היה משרד של הבעל בית, שם יש שלוש מזוזות, כל החנות הגדולה הזאת. אני מגיע לשם, אני אומר, שלום, מי הבעל בית? מראים לי איזה סיני אחד. אני אומר לו, אני באתי לקחת את המזוזות. This, אני אומר לו, אנגלית. אומר לי, no. אומר, זה שלי. אומר לו, no, זה של מאיר. אומר, מה, לא, אני קניתי את המקום. אמרתי לו, זה לא של מאיר, זה של הבית הכנסת. מה עכשיו אני מתחיל להריב איתו? זה באנו לקחת לבית הכנסת. נתנו לו את זה, עכשיו הבית כנסת לוקח את זה חזרה. I pay, אומר לי, הסיני. אני משלם, כמה? הוציא כזו חבילה של $100. אמרתי לו, לא, אני חייב לקחת. Please, how much? אני גם דתי, אומר לי. אני עכשיו חייב לקחת את המזוזות. How much? איך שהורדתי את המזוזה הראשונה, הלכתי, הורדתי את השנייה, עד שירדתי למרתף, כבר גנב את המזוזה השלישית. היה חסר, אומר לי, אדונו. סיני, מי יודע איזה עובד אלילים, הוא משתחווה לפסלים, מי יודע. המקרה הכי טוב הוא נוצרי. סינים זה או נוצרים או כל מיני כתות, דתות, עבודה זרה, בודהיסטים וכדומה. רוצה מזוזה. למה? הוא מבין, היהודים האלה יש משהו מיוחד בהם. אם הם שמים מזוזה, תשאיר שם. אנחנו נמצאים היום, רבותיי, אמנם זה חשוב מאוד לשמור מצוות, אבל אחרי תקופה אדם נהיה רובוט. אתם יודעים מה זה רובוט? הכל אצלו עובד. הכל עובד אצל הרובוט כמו שעון. קם בבוקר, כל בוקר אותו זמן, צ'יט, תפילין, יורד לבית הכנסת, כוס קפה, זה, תפילה, תפילין, פה מחליף רשי, מציר רבנו תם, יש כאלה הולכים למקווה קודם, הולך, גומר, אם יש לו שיעור, זה שעה לימוד, רץ לעבודה, כל היום ריצות, סידורים, ברכת המזון פה ושם, הולך, עוזר בערב, לפעמים גם בערב הוא לומד, ברוך השם, כל, כמו רובוט. אבל אין את החיות של הקשר עם הקדוש ברוך הוא, אין את החיות. שומרים, כמו לפעמים אתה רואה נוער אמריקאי, הם עושים הכל, אבל בעצם הם לא עושים כלום. הם עושים, אתה יודע מה, הוא מניח, הוא בא להתפלל, שם ככה את הכובע, תולה את הג'קט, אומר כמה מילים מהסידור, הראש שלו בעולם אחר. האדם צריך להידבק בשכינה, להרגיש כל רגע ורגע את הקדוש ברוך הוא בחייו. והדרך להידבק בקדוש ברוך הוא, היא אך ורק על ידי עמל התורה, שהתורה נהפכת לכל החיים שלך. לא סתם עוד כמו איזה ספר בספרייה או עיתון שאתה קורא לפעמים. התורה זה נהפך לכל החיים שלך, ואתה כל יום עובד על האמונה ועל הביטחון בהשם. אם יש לך את שני הדברים האלה, אין חיים יותר נפלאים מזה. אין דאגות, אין לחצים, אין פאניקה, התקפות פאניקה, רעידות בגוף, כל מיני אנטי דיכאון, אין את הדברים האלה. נהנים מזיו השכינה. בן אדם כל רגע בחיים שלו מרגיש קרבה לקדוש ברוך הוא, שיביתי השם נגדי תמיד, מרגיש את השכינה, רואה את ההשגחה של השם. אבישי נוסע איתי עכשיו כמה ימים פה, איך הקדוש ברוך הוא עוזר, איך הכל מסתדר. לא מדהים, כל רגע ורגע נס חדש. אתה צריך לעשות שלוש פגישות, אין זמן. יש לנו שעתיים, איפה נספיק? ירושלים עם הפקקים, צד אחד של העיר, צד השני ליד הכותל, איפה נספיק? אין בכלל סיכוי, פתאום
אתה בא לפגישה הראשונה, מי נמצא שם? הפגישה השלישית יושב שם בארוחת צהריים. מקרה, אין מקרה, הכל השם עושה. אבל למה השם עושה? אם הוא יודע שקיים בך המשפט, אשלך יהבך על השם והוא יחלקלך, תשליך הכל עליי. אני עושה לך הכל, רק תסמוך עליי. אם לא תסמוך כלום, כמעט לא תקבל. כמעט, אני אומר בכוונה כמעט, כי בסוף אתה מקבל. אבל לעומת מה שהיית מקבל, אם היית בוטח בי, אנשים לא מבינים, כולם הרי שואלים את השאלה המפורסמת, כבוד הרב, תגיד, אני עכשיו בשידוכים, מה לעשות? ללכת ל-20 שטחנים, לשלוח קורות חיים, ללכת להרבה פגישות, מה לעשות? או שלשבת ללמוד ומה שיהיה, אני סומך על השם. מה האמת? מה האמת? יש אנשים שהם באים ואומרים לך, כבוד הרב, אתה יודע למה אני נשוי? רצתי כמו משוגע 3 שנים, משטחנית לשטחנית, טלפונים, אתרי קרויות, אתרי אינטרנט, מה שאתה רק רוצה, כל חתונה, שלחתי שליחים להי ולהי, לשאול אם הן מעוניינות, ולבל ככה, הרקתי את עצמי, הנה מצאתי בסוף. ואח שלי, סתם ככה, יושן בעולם משל עצמו, הנה עבר כבר, אני יודע, בן 30, ושום דבר, לא מציעים לו כלום. אז מה תגיד, לכאורה? לכאורה, הנה, אתה רואה השתדלות עזרה, בזכות זה הוא נשוי. אם היה כמו אח שלו ככה עצל בעניין, אז הוא היה אולי נשאר רווק כל החיים. ככה זה נראה, נכון? אז אני אספר לכם מעשה ותבינו את העומק של הדברים. זה מאוד מאוד חשוב הנושא הזה שאני מדבר את זה, כי זה נוגע לכל אחד בכל הרמות, אפילו למישהו חצי חילוני. שמעו טוב. חזון איש, הוא היה אחד מגדולי ישראל. היה לפני 50 שנה. הוא היה ענק, ענק שבענקים. כל חייו עמל בתורה. היה חי בפשטות, היה לו מיטה של הסוכנות. לא היה לו ילדים, מסכן. לא היה לו ילדים. הוא בא מאירופה, הגיע לפה. גילו מי זה. הוא היה הגדול הדור. באו, אנשים באו לדבר איתו. היה ענק, שפה שלו. מי שקורא את הספרים שלו, אתה לא מאמין שזה בן אדם שהיה בדור הקודם. זה נשמע כמו לפני 1,000 שנה, השפה. שפה כמו של הרמב״ם, כמו של הגדולים, הגדולים, הגדולים. שאתה צריך 4-5 פעמים לקרוא כדי להבין מה הם אמרו, מרוב העומק. ככה היה השפה שלו. כתב ספר אמונה וביטחון, חובה על כל יהודי, רק הבעיה ששלושת רבעי מהיהודים לא יבינו את זה. צריך ממש מישהו שילמד אותך את המילים, זה מילים שבודדים מבינים, מרוב שזה עמוק. אז החזון איש, הוא אמר, אני מקבל על עצמי מהיום והלאה בעניין ההשתדלות, לעולם אני לא חוזר על פעולה פעמיים מבחינת השתדלות. כל דבר שאני צריך או רוצה להשיג, אני משתדל בו פעם אחת. הלך? מה טוב. לא הלך? חוזר לספר. ככה היה החיים שלו. כמה פעמים הוא עשה פעולה? קיבל. כמה פעמים עשה פעולה? לא קיבל. מה עושה בן אדם נורמלי? לא קיבל. נעשה שוב, לא? קשרת לשטחנית היום. מרים, שלום גברת מרים, אני שלחתי לך לפני יומיים קורות חיימה וקידום בקשר לשידוך. משאיר לה הודעה, היא לא חוזרה אליו 3 ימים. מה בן אדם נורמלי עושה? תלפן שוב ושוב, ובא דופק בדלת ומנסה, ואחרי שהוא כבר נתן לה ודיבר איתה, מקשר עוד פעם ועוד פעם, כבר חצי שנה, כבר 70 פעם תלפן. ובא לשבת, שירו אותו ומשתדל, ומנסה גם עם ההוא, ואומר לדוד, תדבר איתה בשבילי. הופך עולמות. יש אחד, שם לה את הקורות חיים, אני בכולל, בישיבה. כשיש משהו רציני, בבקשה תקשרי אליי. ככה יושב שם 3 שנים, לא מתקשר, לא מתעניין כלום. ומתפלל כל היום, השם, אתה יודע שאני צריך אישה, ככה זה עובד. עכשיו אני שואל אתכם, איזה משני הדרכים נכונות? מי חושב הראשונה? השני. השני? יש כאן חלק אומרים ראשונה, חלק אומרים השנייה. התשובה, מישהו כאן אמר שניהם, הוא צודק. איך ייתכן שני דברים שזה דבר והיפוכו ושניהם אמת? נכון? ייתכן כזה דבר? אני אסביר לכם. סוד ההשגחה הפרטית של השם בעולם הוא הכל לפי גודל האמונה והביטחון של היהודי. ככל שהאמונה והביטחון שלך עולה בהדרגה במשך השנים ואתה יותר בוטח בהשם
ואתה פחות פוחד מהעתיד, ואין לך דאגות, ואתה יודע הכל מת השם, ואין מה להיות עצוב, ואין מה להיות מוכזב, ואין מה להתמרמר, ואני לא מפתח שום ציפיות, אני זרקתי את עצמי עליך, הכל בידיך, וממילא לא אכפת לי. מה שיהיה זה, אני יודע במאה אחוז שזה מה שאתה רצית. אין לי מה לאכול את הלב, אין לי מה להתחרט, יצא שידוך טוב, לא יצא גם זה טוב, הרווחתי טוב, לא הרווחתי לא טוב, זרקו אותי מהבית טוב, אני צריך לגור אצל אנשים, נותנים לי איזה פינה בצד כמו הומלס, גם טוב. בודדים מגיעים לדרגות האלה. ויש כאלה, השתדלויות, עוד עבודה, עוד 11 בלילה מגיע הביתה. מרוויח. איזה מהם נכון? אם בן אדם יש לו רמת אמונה חזקה בקדוש ברוך הוא כמעט ולא צריך לעשות שום דבר. קצת השתדלות, כל בן אדם צריך לעשות, אפילו גדול הדור. קצת השתדלות, כל אחד. למה? כי כתוב, כי ברכך השם אלוקיך בכל משלח ידיך. למה צריך את זה? זה מיותר. מה אכפת לי בכל משלח ידיך? כי ברכך השם אלוקיך, נכון? אז מה זה עכשיו בכל משלח ידיך? שאתה כבר תעשה משהו, אני אברך אותך. צריך משהו שהברכה תחול עליו. אבל אל תשב כל היום בחדר, תנעל את עצמך ותגיד, אני מקווה שהשם יוריד לי יד מהשמיים ויאכיל אותי כל בוקר 3 פעמים ביום. לא, אתה לא ברמות האלה, כן. אבל אם אתה באמת, אנשים שואלים אותי, תראה, איך אני יודע אם אני יש לי אמונה גבוהה או נמוכה? אני דתי, אני שומר מצוות, מה, אני מאמין בהשם, מה השאלה? אני יודע שהכל מת השם, אני יודע, אני רואה, ראיתי בתורה מה השם עשה לעם ישראל, אני מבין ששום דבר כאן בעולם זה לא מקרה, אבל אני כל הזמן פוחד, איך אני חתן את הילדים, איפה אני אמצא דירה, איפה אני אמצא אישה, אין לי פרוטה, אני בן 26, עוד אין לי דולר, מה אני אעשה עכשיו, מאיפה אני אתחיל, מחר אני צריך לקנות איזה טבעת לארוסתי שתבוא אי פעם, ואני לא יודע, וההורים שלי מיישים אותי, לא הלכת לאוניברסיטה, אמרנו לך, היה לוזר אחד, מה יצא ממך? בלי השכלה בעולם הזה אין שום דבר. שמעתם את זה פעם או פעמיים, לא? אז התשובה היא, מי שפוחד על העתיד, סימן שאין לו מספיק אמונה בהשם. בכל תחום, שידוכים, פרנסה, רפואה, הכל. אתה פוחד? מה יהיה? אין לך את הרמה המינימלית של האמונה והביטחון. לא עברת את הקו האדום. גם אלה שעוברים את הקו האדום בסיטואציות מסוימות יש להם גם כן קצת חשש. אמנם הרבה יותר קטן מאחד שאינו מאמין וכל הזמן חושב כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. הרי התורה הזהירה שלא תעיז לומר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. שום דבר לא בזכותך. אפילו אחוז אתה לא עושה. הכל אני עושה. אז מה אתה לוקח קרדיט על מה שאני עושה? תשמר לך פן, תשכח את השם אלוקיך. פן תאכל ובנית בתים, וכסף וזהב ירבו לך. מה כתוב שם? ואכלת וסבעת וברכת את השם אלוקיך, ישמר לך פן, תשכח את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. מי נותן לך כוחות? אתה יכול לנשום דקה בלי השם. פעם אחת, נכנסתי למסעדה בקווינס בניו יורק של ישראלי, זה תימני אחד, מסעדת על האש. זה היה בימים שעוד הייתי עובד, לפני 21 שנה נגיד, 22 שנה. הייתי איש עסקים בנקאי בניו יורק, והייתי הולך לפגישות עם בעלי עסקים, ונכנסתי לאיזה מקום, ועשו לי שם פגישה. ידעתי שזה ישראלי, כי השם שלו היה מנשה. אז כבר כמה אנשים קוראים להם מנשה? בדרך כלל זה רק יהודים, כן? אמרתי, יופי, בוא נראה. אני בא, אני רואה מסעדה, סטקייה, טוב. נכנס, בחור תימני חביב, אהלן, זה, אתם יודעים, אז שני ישראלים בגלות, מכירים, ישר קפה, מתחילים לדבר, אז כבר הביזנס נכנס כבר בעניינים. טוב, התיידדנו. סגרתי איתו עסקה. עכשיו, אתם יודעים, ישראלי, כשאתה סוגר איתו עסקה, הוא צריך לדבר עם הבנק, לא איתך, אתה רק הסוכן. אבל אין, אתה קנית אותו לאישה שנייה שלך. כל בעיה שיש לו מתקשר לסוכן. בהתחלה הייתי אומר לו, תשמע, מנשה, אני, אין לי זמן עכשיו לענות שאלות, תשובות. זה יש לך בנק, שירות לקוחות. עזוב אחי, מה לי והאנגלית שלי, אני לא יודע מה להגיד, בוא תסביר לי. טוב, אז הייתי בא אחרי עבודה, עובר דרכו. תראו איך השם גלגל.
אז באתי אליו כמה פעמים, היה שם איזה זוג ישראלים תאומים, פרצוף בדיוק אותו דבר, אי אפשר להבדיל ביניהם. יושבים שם, חילונים, היה שם עוד איזה חילוני אחד תימני שנשוי לאיזה עורכת דין, גם כן, גם חילונית. קבוצה קטנה של אנשים, והמסעדה, אין שם כמעט אנשים. מה זה ביזנס מת? ביזנס מת, אני אומר לעצמי, בשביל מה הוא צריך לעשות? לעבור בנק? אז אין פה אנשים, כן, איך הוא מתנהל בביזנס הזה? קונה איזה אחד פלאפל בשעה, זהו. טוב, התחלנו לדבר, התחלנו להתיידד, אז התחלתי לדבר עם השני חילונים האלה, לאט לאט מחזיר אותם בתשובה, כל יום יומיים אני שם על הדרך, זה מעבודה בדרך הביתה, פוגש אותם, מדברים. טוב, לאט לאט, אמרתי לו, אתה יודע מה, לחדש זוג התאומים האלה, למה לא תביאו את כל החבר'ה שלכם לפה בערב? אני אביא, אז היה קלטות וידאו גדולות כאלו, יש כאן טלוויזיה ווידאו, נשים כל פעם הרצאה של איזה רב, תביאו כמה חבר'ה, ונתחיל לעשות פה שיעורי תורה, בשביל מה יש כאן טלוויזיה לקירות? אמרו לי, נו כמה, אמרתי כמה, התחילו להביא אנשים. לאט לאט התחילו לבוא אנשים, פתאום המסעדה מלאה, מסעדה 50 איש, רואים הרצאות, אני מביא להם הרב הזה, מביא להם הרב הזה, רואים שם כל מיני, אז נהיה שם, ואתם יודעים, בן אדם כבר בא, הוא מתחיל להזמין, שתייה, אוכל, אנשים אוכלים. טעמו כי טוב הכסף, אבל הבית ראה איזה יופי, ונהיה לנו פה הרבה ביזנס. יום אחד אני בא, ישבתי שם, יש שם ארבעה חילונים. הארבעה חילונים האלה הם עובדים בשביל איזה אחד שיש לו מכונות פוקר. מה הפירוש? אנשים שמים כסף, משחקים פוקר נגד המכונה, 30% מרוויחים, 70% מפסידים, ככה זה העולם. וזה בבעלות של מאפיונרים. רק מאפיונרים יכולים להתעסק עם זה, כי אתה הולך לכל מיני שכונות מסוכנות בניו יורק, כל מיני טרוריסטים עם נשק, זה מסוכן, זה לא פשוט. והארבעה ישראלים האלה הם קולקטורים, הם אוספים את הכסף, תשמעו איזה מעשה. הם אוספים את הכספים. אני מתחיל לדבר איתם, לחזק אותם, בסוף מתברר שהיום העבודה הכי חשוב שלהם זה בשבת. בשבת באמריקה זה וויקנד, חופש, יומיים, שבת ראשון, הם הולכים, אוספים את כל הכספים מהמכונות, משלמים לבעל המסעדה מה שמגיע לו, כי הוא מקבל אחוזים, לבעל המקום, והם מביאים לו את הכסף לבעל הבית, לבוס הגדול, שזה גם כן איזה ישראלי מאפיונר. אז אני מתחיל לשכנע אותם, למה אתם הולכים יום זה? תלכו יום ראשון, גם יום ראשון יש חופש, למה לחלל שבת? אין פרנסה, אין ברכה ולעבוד בשבת. כן, מה, בעל הבית יהרוג אותנו, השתגעת, הם ארבעה עכשיו. אחד אומר לשני, אתה יודע מה, בוא נעבור אליו ארבעתנו במכה, מה הוא יעשה? הוא לא יכול לפטר אותנו, הוא חייב לאסוף את הכספים, מה, הוא ילך בעצמו? נגיד לו שאנחנו לא מוכנים לעבוד בשבת. אמר, נעשה ככה, אין ברכה והכסף, השתכנעו, פגישה אחת, השתכנעו לא לעבוד בשבת. טוב, אחרי כמה ימים אני מגיע לשם, ואני רואה איזה אחד עומד מלאור, פלאפון, אז לפני 17 שנה היה לבודדים, רק לעשירים כקורח, זה היה גדול כזה, לא כמו היום, כל ילד יש לו פלאפון, כאלה גדולים עם אנטנה, קופסאות, לפני שנולדתם, הרבה מכם, ככה יש לו אחד פה, אחד פה, והוא עומד ליד המסעדה ומחכה שאני אגיע. איך שאני מגיע, אומר לי, אתה מזרחי? לא ידעתי, אני לא כן. אומר לי, תשמע טוב, אתה מרגע זה והלאה, אסור לך לדבר עם הקולקטורים שלי מילה, שמעת? בגללך הרסת את הביזנס, הם לא רוצים לבוא לעבוד בשבת. אז אני אמרתי לו, למה אתה עובד בשבת? מה, אתה לא יהודי? אז הוא אומר לי, עזוב אותי עכשיו, מי ישלם להם משכורת, אתה? אני משלם להם משכורת, אני אחליט מתי הם עובדים. אני אמרתי לו, חביבי, ומי משלם לך משכורת? הוא אומר לי, תשמע, עזוב אותי, אין לי זמן בשביל השטויות שלך. אתם יודעים איך הפרחחים מדברים. אמרתי לך, תראה, ראה, הוזהרת. עכשיו, אני בדרך כלל לא כזה אמיץ. אבל הפעם הייתי אמיץ, בגלל שזה רחוב ראשי, אנשים הולכים, מה יעשה לי? מה ירביץ לי ברחוב? אז אני איתי לו, לא ויתרתי לו. אמרתי לו, תזהר, שהקדוש ברוך הוא לא יסתום לך את הנחיריים לאיזה דקה, שתיים, וכבר לא יהיה מי שיקבל את הכספים האלה. איך אומרים, העליתי לו את הדם לראש, אומר לי, שמע, דיר בלק, אם אני אשמע שאתה עוד פעם שיגעת אותם, אתה תשמע ממני, תברר מי אני. הלכתי לברר מי הוא, אמרו לי, אדם משוגע, זה בשנייה היה יוציא עליך חיסול זה. אתה מאפיונר מסוכן, תיזהר. טוב, אז אני, מה אני יכול לעשות? בינתיים, עברו להם השנים. יום אחד אומרים, יש מסיבת חנוכה במועדון ענק. מסיבת חנוכה, בצד של ברוקלין מול התאומים, אז זה המגדלי התאומים, כל מנהטן, בנוף, ליד המים, אומרים לי תבוא,
יש מסיבת חנוכה, יבוא המון אנשים, תיתן שם דבר תורה. אני מגיע, אני יושב בשולחן, החבר שלי אומר לי, בוא תכיר את בעל המסעדה. מביאים לי את בעל המסעדה, מי זה בעל המסעדה? מה אני אומר על זה? והוא צריך ללחוץ לי יד, הוא רואה אותי עושה את עצמו שהוא לא מכיר אותי, אני עושה את עצמי שאני לא מכיר, מה אני אגיד לו, אתה זוכר אותי? אני... בינתיים אני רואה, הוא סך הכל גדל מאז, הוא גם קנה קלאב, מועדון גדול. בינתיים השם לא סגר לו את המחירה, הוא אדרבה, גדל. כתוב בסוף פרשת ויתחנן, שהקדוש ברוך הוא כותב, משלם לרשע אל פניו לעבידו. בעולם הזה, לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לעבידו. משמע, מי שצדיק, השם שומר לו את השכר לעולם הבא. מי שרשע, את הקצת מצוות שהוא עושה, הקדוש ברוך הוא נותן לו פה בעולם הזה, כדי לעבידו, כמו שרשי שם כותב. זה כלל מאוד מאוד ידוע ביהדות. וזה אחד מ-13 העיקרים של התורה, שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים ומשלם שכר טוב לצדיקים. רק מה? זה לא מיידי. לא מיידי. לפעמים הרשעים חוגגים 30 שנה עד שבאה המכה, או אפילו חיים שלמים, המכה היא בעולם הבא. ולפעמים אתה רואה פה צדיק רץ ועובד, ובסוף אחרי 50 שנה עדיין אין לו פרוטה, ומה יהיה כבר? מה... אבל הקדוש ברוך הוא אומר, מה אתה דואג? השכר שלך הכל נשלח ווייר, ווייר. חכה לך לעולם הנצח. ככה כתוב בתורה מפורש. זה לא איזה עכשיו דרשה של איזה פלפול של איזה רב. פסוק מפורש. בתוך התורה. אני, מי שאני אוהב אותו, משלם לו בעולם הבא. דוחה לו את השכר. ומי שמורד בי ועושה עבירות, אבל עוסק פה ושם מצווה, אני משלם לו בעולם הזה. לכן אין מה לקנה ברשעים שהם חוגגים. טוב. נגמרה מסיבת חנוכה. עברו להם עוד כמה חודשים. יום אחד אני מקבל טלפון. שלום, בחורה, קוראים לי כך וכך, אני שמעתי שאתה אולי יכול למצוא לי איזה שידוך, איזה בחור ישראלי וזה, טוב. אז מדברים, מי את, מה את, איפה את עובדת, איפה את חיה, אני גרה, אני עובדת במסעדה יפנית, ואני כך וכך, בת 20 ומשהו, טוב, אני מדבר איתה, מתוך השיחה איתה, פתאום התברר לי שהבעל הבית של המסעדה היפנית זה גם ההוא. אמרתי, הוא כל כמה חודשים חוזר אליי. מה הולך פה? אז אני אומר לה, טוב, אני מדבר איתה עכשיו על שידוך, מה את מחפשת? מי את? מה את? שומרת שבת? את יודעת במה מדובר? אז היא אומרת לי, ואולי אתה גם יכול למצוא לי עבודה? אמרתי לה, הרגע אמרת שאת מלצרית בסנוקר, לא? במסעדה. אמרה, לא, אני מלצרית, אבל הבעל הבית שלי עומד לסגור את המסעדה, הוא פושט רגל. אמרתי, או-או, בוא נראה עכשיו את הסיפור. מה זאת אומרת? מה, זה מקום בשיא האקשן של ברוקלין, אלפים הולכים שם. אומרת לי, לא יודע, הוא השקיע פה המון כסף, לא הולך, הוא מפסיד. הוא עומד לסגור עוד שבוע, שבועיים. אתה יכול אולי למצוא לי עבודה? אמרתי לה, אבל אני חושב שאני מכיר את הבעל הבית שלך, יש לו הרבה עסקים אחרים. היא אומרת, לא, הנפילה שלו, ספטמבר 11, התאומים נפלו, היה לו מועדון מול התאומים, כל האנשים היו באים בשביל לראות את הנוף. אין יותר נוף, סתם, מקום יבש. אף אחד לא בא, הפסיד את המועדון, הפסיד את המסעדה, הפסיד את כל הכספים שלו, לא נשאר בלי כלום. ככה היא מספרת. גלגל, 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 חזרת לנקודת האפס ואתה במינוס. שבת מקור הברכה, מה אתה חושב, זה צחוק? אמרתי בהרצאות הקודמות, אנשים לא מבינים מה זה שבת, עשינו סרט על שבת, איזה תגובות. אם הייתי יודע את זה, בחיים לא הייתי מעיז לחלל שבת. אנשים לא מבינים, מה חושבים שבת שסתם, לא, לא. זה יום מנוחה, מה חביבי, כל החיים שלך תלויים בזה. כל הבסיס של היהדות זה שבת. שבת, מה זה זה? ביום השביעי שבת והיא נפש. אני, הקדוש ברוך הוא אומר, אני שמרתי שבת, אתה בן, בת שלי, אתם חייבים להיות כמוני, מה זה? קדושים תהיו כי קדוש אני. מה זה, מה? אני קדוש, אתה קדוש, אתה אחד מני, אתה חייב לשמור שבת. אתה לא שומר שבת, מה כתב בשולחן ערוך? המחלל שבת הרי הוא כגוי. מה זה, צחוק? הרי הוא כגוי לכל דבר. נו, מזעזע. מזעזע, הרי מה כתוב בתורה? כתוב בתורה שבן אדם שלא רוצה לשמור שבת, אז הקדוש ברוך הוא חס ושלום קורט את נשמתו מעולם הנצח. מה זה צחוק? על נסיעה פה ושם במכונית ואתה שומע קצת מוזיקה ומעשן איזה סיגריה ומדבר בטלפון, על זה חס וחלילה, חס ושלום, אתה תפסיד מיליארדים של מיליארדים של שנים של עונג של הנשמה שלך בעולם האמת? על זה תפסיד הכל? מה קיבלת? מה הפסדת? מישהו כאן מוכן לקנות חתיכת זכוכית בצורה של יעלום ב-100 מיליון דולר?
מישהו כאן, הנה, זכוכית, זרקוניה, $5 בחנות במנהטן, חיקוי של יעלו, אתה מוכן לשלם זה $100 מיליון? מי הטיפה שיעשה כזה דבר? בן אדם שמחליף את השמירת שבת בשטויות שיש היום בעולם, איזה משחק, בטלוויזיה, אני יודע מה, איזה מוסיקה, לא יודע מה, מה, מדליק אורות, זה סתם דברים שאפשר להצטדר יום אחד בלעדיהם, לא יקרה כלום. הוא יפסיד כל כך הרבה על זה, נורא והיום. מה, ההפסד הוא עצום. רק מה בורות? אף אחד אין לו מושג בכלל מה זה שבת. אני מראה לאנשים מה כתוב על מחלל שבת, אומר לי, בואי נה, אני רואה פה שעכשיו לפי מה שכתוב כאן, או אפילו על רוצח לא נאמר את הדברים האלה. אני אומר לו, חזק וברוך. העונש מחלל שבת התורה יותר גרוע, העונש של רוצח. לא כואב לך מה שהוא חושב עליך? לא כואב לך? איך אתה הולך ברחוב, אתה עכשיו נוסע במכונית, מניע אותה בשבת, ואתה רואה שהשם כתב בספר שלו דברים נוראים על זה, 12 פעמים חזר על זה. 12 פעמים, אני לא רוצה להגיד לכם בכלל את כל העונש, כי אני אפילו אין לי אומץ להגיד לכם. תקראו בתורה, תראו מה כתוב, מה השם אמר. אפילו על רוצח לא נאמר כאלה דברים. רק מה, מישהו פה מחלל שבת בגלל שהוא בן אדם רע? ודאי שלא. מישהו כאן מחלל שבת בגלל שהוא שונא את השם? ודאי שלא. מישהו כאן מחלל שבת בגלל ש... מה? איזה סיבה תיתן לי? אין שום סיבה. מה הסיבה? רק בורות. אנשים לא מבינים מה זה, פשוט מאוד. הדתיים הם פרימיטיביים. פעם היה צריכים לשפשף שני אבנים, כבוד הרב. היה לוקח 3 שעות להדליק אש. היום, הנה יש לך אש. מה זה? השם כבר לא אכפת לו. זה היה פעם החוקים האלה. אבל איזה חכם אתה. הרי פעם לא היה חשמל, אז ממילא היה פחי שמן עם פטיליות, כי זה היה אור בבית. היה כוכים בתוך הקירות, כמו פה, עומד הפח שמן על המדף, כל החודש הוא דולק, עם כמה פטיליות, עושה לך אורות מסביב לכל הבית. אז עכשיו בן אדם שרוצה אש חדשה, מה אתה חושב? שהוא ילך יביא 2 אבנים ויתחיל לשפשף? מה, זה האדם הקדמון? אלא מה, הוא לוקח מפטיליה קיימת ומעביר לפטיליה החדשה, יש אש. לוקח מפה ומעביר לי פה, הם כסם. גם זה אסור בשבת, זה חילול שבת גמור. בלי קשר ללשפשף אבנים ולהזיע, שטויות. האדם כל השבת הזיע, הרג את עצמו מבחינה פיזית. עיר עם שולחנות, הזיז כיסאות, עלה לקומה שנייה, שירת את האורחים, רץ למטה, בא, עשה סלט, הגיש, אסף את השולחן, שטף כלים של הסעודה הבאה, כל השבת עבד כמו עבד, לא חילל שבת. האדם הזיז ככה את האצבע, חילל שבת, נגמר הכל. מה זה שייך לעבודה בכלל? מה זה שייך לשפשף אבנים? מי סיפר לכם את השטויות האלה? שבת זה הבסיס של הכל, זה הבסיס, זה הבסיס. ואני צריך להבין, אני אספר לכם מעשה שהיה. בזמן השואה, הנאצים היו אוהבים להתעלל ביהודים, כמובן, כמה שרק אפשר. לא הסתפקו בקצת, כמה שרק אפשר. ממילא, פעם אחת, שהם עשו משפט בשבת, אז הביאו איזו אישה זקנה, והם מאשימים אותה שהיא זרקה איזו חתיכת לחם ליהודי בתוך המחנה, שזה עונש מוות. מי היה השופט? השופט היה יהודי. מי היה השוטרים? גם יהודים, קאפו. מי היה הנאשם? יהודי. מי כותב את הפרוטוקולים של המשפטים? גם יהודי. ומי הקהל? כל הנאצים עם מחשימם. הם יושבים ונהנים מההצגה. מביאים איזו אישה זקנה דתייה, מאשימים אותה שהיא נתנה ליהודי חתיכת לחם, ואם כן, זה גזר דין מוות. שואל אותה השופט, שהוא יהודי, את נתת את הלחם כמו שמאשימים אותך? היא לא עונה. שואל אותה השופט 3-4 פעמים, היא לא עונה. אחרי 3-4 פעמים, הנאצי אומר לו, תשמע, אין לנו זמן. או שכן, או שלא, גזר דין. שואל אותה פעם אחרונה, אומר לה, גבירתי, תשמעי, אם את לא תעני לי עכשיו, לא תעני לי, נגמר הסיפור, אין צ'אנס אחרי זה, אני חותם את הדין. לא מדבר, צועקים לה בקהל, אמא, את היית איתנו, את לא היית שם, דברי, יש לך עדים פה, היא לא עונה. בסוף, אחרי כל זה, ההוא פוסק עליה גזר דין מוות, מוציאים אותה החוצה, הבן שלה בא אליה, אומר לה, אמא, כתוב בתורה שהאדם חייב לחיות, אסור להתאבד. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אסור שימות, שיחיה.
אז הוא אמר לה, למה עשית את זה? סו, היית צריכה לענות, את יודעת שזה לא את. היא אמרה לבן שלה, טיפש, אם אני הייתי עונה, היהודי שם שכותב את הפרוטוקול היה כותב בשבת. שבת היום, אני אתן ליהודי לחלל שבת בגללי. אומר לה, מה? זה הסיבה שלא דיברת? כן! מה, החיים שלו פחות משלי? היא לא הייתה תלמידה חכמה, לא ידעה שפיקוח נפש דוחה שבת. בטח שהיא הייתה חייבת לדבר, ולהוא מותר לכתוב בלי שום בעיה, כי התורה נתנה יוצא מן הכלל. פיקוח נפש דוחה שבת. שום דבר אחר לא דוחה שבת. פיקוח נפש דוחה שבת. אז אם היא הייתה מדברת, אין עבירה שהוא יכתוב. אין לו עבירה, מה? יתנו לו כדור בראש, מה? אבל היא לא ידעה. עזוב עכשיו את ההלכה. תשמע איזה גדלות הנפש, שאם אישה זקנה, לא איזה גדול הדור או איזה רב חשוב, אישה עקרת בית זקנה מבית, הייתה מוכנה למות שיהודי לא יכתוב מילה בשבת. איפה שמעתם כאלה דברים היום? איפה? בן אדם רק רואה את המוות, מתחיל לשקשק, ועוד אכפת לו מהחיים של מישהו אחר, הוא קודם כל דואג על עצמו. דואג על עצמו. אני, שנולד הבן הבכור שלי, גרתי בשכונה עם אחד שקראו לו הרב אשרי, במנהטן, בשכונה שהיה הרב משה פיינשטיין וכל הצדיקים, לפני שמנהטן נהפכה לסדום. דבר, הם באו לשכונה הזאת בתחילת המאה הקודמת, שזה היה אזור חרדי לחלוט, כמו בני ברק ומאה שערים. והרב הזה אשרי היה קטן, נמוך, הולך ככה ברחוב, מעולם הוא לא הרים את פניו מהרחוב, הייתי עוקב, מסתכל עליו כל פעם שאני רואה אותו ברחוב, שום דבר, לא ככה ולא ככה ולא נכנס בקיר. כל הזמן ברצפה. היה ענק בתורה, והוא היה הרב של הגטו. כתב ספר על מה שהלך שם. פחד מוות, איזה מסכן. איזה שאלות ותשובות היו שואלים אותו. אחד בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, הנאצים כתבו רשימה של 100 אנשים פה מהמחנה שיוצאו להורג מחר. הבן שלי ברשימה. יש לי כסף מוחבא ביער, ליד איזה עץ, עשיתי שם סימן, בתוך האדמה, שאם יום אחד ננצל מפה, הכסף שלי שם. עכשיו, אני יכול לתת איזה שוחד לגרמני, כבר אמרתי לו שזה מוחבא באיזה מקום, אני אשלח אותו לשם, והוא יוציא את הבן שלי מהרשימה. רק מה הבעיה? יכניסו יהודי אחר ברשימה בגללו, מותר לי? מישהו כאן היה הולך לשאול את הרב? הבן שלך עומדים לשחוט אותו מחר? זה גדלות הנפש היה לאנשים, דור אחד, שניים אחורה. אמר לו הרב, oh, I'm begging you, please don't ask me this question, אני מתחנן אליך, למה באת לשאול אותי כזו שאלה? אמר לו, כבוד הרב, אל תענה. הבנתי את התשובה, אני לבד, אל תענה, אתה לא צריך לענות. רואה שהרב התחיל לשקשק, איך אני אפסוק, מי ימות עכשיו? אני צריך לבחור ראובן או שמעון, פחד מוות, מה? תגיע לשמיים, הרגת את זה, אולי זה היה צריך לחיות, מה? אמר לו, אל תדע, הבנתי, נתן לבן שלו ללכת. דברים מדהימים, מבילים. תראו מה זה גדלות של יהודי. יהודי שמבין שהעולם הזה, זה לא רק 70-80 שנה, זה חיי נצח של הנשמה, הוא לא בלחץ. ימות פחות, ימות יותר, זה לא משנה כל כך. מה שמשנה איך ימות. ימות צדיק או ימות רשע, בזה הכל תלוי. עדיף לחיות 20 שנה בעולם ולמות רשע, צדיק, מאשר לחיות 700 שנה ולמות רשע. אומרים חז"ל, מוטב לו לאדם להיות 70 שנה שוטה גמור. שוטה, אתם יודעים מה זה שוטה? מכירים את המשוגעים האלה שהולכים ברחוב, הילדים רצים אחריהם ועושים מהם צחוק, זורקים עליהם דברים והם עם סקיות, מכירים אותם או לא? אני הייתי כאן בארץ, כשהייתי ילד, אז ככה היה אחד כזה בשכונה. איכשהו היה מופיע חגיגה לכל ילדי השכונה, לא עלינו. היום שאתה חושב על זה בתור אדם מבוגר, אתה מתבייש איך בתור ילדים התנהגנו ככה. אז זה העולם, ילדים. אז אני אומר, על זה חז"ל מדברים, על אחד כזה מסכן שהולך ממקום למקום והילדים אומרים לו תוריד את המכנסיים, תוריד את הזה, והוא מסכן, הוא מבוגר אמנם, אבל הוא שוטה, יש לו ילד, שכן של ילד בן שנתיים. והוא אומר לו, אומרים חז"ל, עדיף שתהיה כל החיים שלך שוטה מאשר שעה אחת רשע לפני השם. שעה, תנמיכו, אין בעיה, אני כבר כולי מים במלא, אתם יכולים לכבוד לגמרי. אין, את האוזנייה, את זה או את המזגן? לא מזגן. חשבתי את המיקרופון. אוקיי, אמרו לי לצעוק.
אז אני אדבר קצת יותר בשקט. אתם שומעים? אז החז"ל אומרים לך, חביבי, תהיה 70 שנה שותה, העיקר שלא תהיה שעה אחת רשע לפני הקדוש ברוך הוא. זה לא עניין של מה בכך. חזרנו לעניין של ההשגחה, של האמונה. ככל שאתה לומד יותר על אמונה וביטחון ושומע דיסקים וקלטות בעניין בנושא הזה על אמונה וביטחון, אתה תראה שבמשך כמה חודשים פתאום כל הדברים שרעדת מהם, כל החרדות שהיו לך, כל הפחדים, איך אני ככה ומה יקרה ככה, ואתה כל הזמן יושב מתוח וכואב לך הגב, כמעט כל מקרה הכאבי גב זה ממתח נפשי. כשאדם כל הזמן לחוץ, אז השרירים שלו מתכווצים. אז מה קורה? אז פתאום השרירים שלו, אז הוא לא יכול לתפקד טוב, כי השרירים שלו התכווצו. אז מלא רוב הוא מתעקם וזה לוחץ לו על הדיסק. כל הדברים האלה, זה הכל נובע ממתח נפשי. האדם שומע בשורה רעה, הפסיד את כל כספו, אח שלו נפטר, כל מיני דברים כאלה. תוך חודש ימים יכולה להיות לו התדרדרות רפואית שלא קורית לאדם ב-20 שנה. עכשיו ראיתי את זה. אחד נפטר, אח שלו אחרי חודש קיבל התקף לב, הוא היה ספורטאי ומה שאתם רק רוצים. ירד, נכנס לאשפוז עכשיו באסותא, כמעט ועזב את העולם. אריה הוא היה, רק שמע שאחיו הבכור אהובו נפטר, כל המצב הנפשי שלו יידרדר, כלומר מבחינה רוחנית זה השפיע עליו. אם האדם בריא מבחינה נפשית, הוא גם בריא מבחינה פיזית. אבל שיש לו כל הזמן פחדים ודאגות, מכאן מתחילים המחלות. הוכיחו כבר שאולקוס בא מעצבים. מה שייך פצע בקיבה מעצבים בראש? מה זה שייך? הכל בא מהראש. חוסר אונות בא מהראש. אי יכולת להתחתן, אי יכולת להביא ילדים, בא מאיזה טראומה שיש לך מהילדות. איזה אחת, אני לא רוצה שידוכים, לא רוצה להתחתן, פוחדת מתחתן. התחלנו לברר את הסוגיה, בסוף ראינו שעשו לה משהו, וזה ילדות, אלא היא לא מסוגלת לתקשר עם גבר. זה עניין נפשי. מה אתם חושבים? כל הדברים האלה זה הכל בראש. והסיבה לזה שאנשים לא מתקנים ומנקים את מה שיש להם בראש, לא עושים ריסטארט, לא עושים ריסט. זה מה שקורה. אז כל הצרות שלך בחיים זה הכל יכול היה בתוך חודש להיפטר. כל הצרות והדיכאונות והעצבים והמלחמות והדאגות והעוגמת נפש והעצבות, סתם הכל, סתם, זה רק מחוסר אמונה. מי שהיה לו אמונה בהשם, אתם יודעים איך החיים שלו היו נעים? אתה לא תאמין איך החיים שלך נעים, יש אנשים כותבים את הצ'ק ואין להם את הכסף והם לא דואגים, ואף פעם לא חוזר. מכאן מתחילים הניסים. כמה אנשים פה מוכנים לתת צ'ק שאין להם את הכסף בבנק? מה, אתה משוגע? יחייבו אותי עמלות, מה? נכון, אם אנחנו ניתן צ'ק ואין כסף בבנק, יחזור הצ'ק. לא יהיה נס. למה? כי אנחנו פוחדים. אבל אותו אחד שנותן את הצ'ק ואומר, השם עכשיו יודע שאני צריך את הדבר הזה, הוא ידאג לחסות את הצ'ק. והוא לא פוחד, מיד השם מחסה לו את הצ'ק. בדוק. בדוק, מדעית בדוק. מבטיח לכם, 21 שנה של ניסיונות. אני ראיתי דבר, אחת שאני הכי בית, אני מנסה להחליש אותה. היא מנסה לך, הפוך עכשיו, אני צריך לשכנע אותה, אני פוחד עליה. תראו מה זה, היא כבר עברה אותנו באמונה, האישה הזו. אני לא דואגת. מה המספר חשבון, אני אשלח את הכסף לדיסק. צריכים להציל יהודים עכשיו, היא אומרת. מה שיהיה זה כבר בעיה של השם, לא שלי. ובאמת קיבלה את הכסף. פלא פלאים, למה? היא לא פחדה. השם אמר, איך אני אחזב את הבת שלי ככה? מהנחה, אפילו שהיא גויה, זה עדיין מעשה גדול. מה רואים מכאן? הכל פה תלוי באמונה ובביטחון. יש אנשים כוחי ועוצם ידית, כל הזמן דואגים, הורגים את עצמם. פעם איזה אחד לא היה לו שידוכים. כל פעם שיש לו שידוך, השכן שלו ששונא אותו הולך לסכסך, מלכלך עליו והורס לו את השידוך. הוא בא לחזון איש, אומר לו, כבוד הרב, אני בחיים לא התחתן. כל שידוך שיצאתי הוא מהר רץ למשפחה ואומר להם מי אני, בבני ברק. אז איך אני אתחתן? החזון איש אמר לו, אתה חושב ששידוכים תלויים באנשים? זה הכל רצון השם. שיגיע הזמן והשידוך האמיתי שלך יבוא, השם כבר ידאג להעסיק את אותו רשע. יום אחד, כל השידוכים נגמרו אחרי פגישה אחת, כי מהר הוא רץ לבחורה וסכסך.
יום אחד הוא יוצא פעם אחת, והבחורה מוכנה פעם שנייה, והוא לא הרס. עוד לא קרה. יצא פעם שנייה, השכן לא הרס. יצא פעם שלישית, השכן לא הרס, התארסו. עכשיו שמתארסים יוצא קול בעיר. אמר, כנראה אחרי האירוסים אני אקבל את המכה. אבל בוא, מה, אני חייב להשתדל, מה אני אעשה? עשה אירוסין, לא הרס השכן. חופה! אומר רבו שלו, עוד שלוש שעות. עוד שלוש שעות תעסיק אותו. ככה היה. הרי את מקודשת לי וטבעת זו כדת משה ישראל. הכניס לה את זה על האצבע, הוא צועק, לא! נכנס הוא באולם. ככה, אומרים לו, אתה הנה הרשע הגיע. השטן מתלבש בכל מיני אנשים לפעמים. מה אתה חושב, השטן הוא כל פעם בא עם פרצוף ככה מתנהל במורה שלך, לפעמים אפילו לא עלינו באדם הכי יקר לך. שהוא יחטיא אותך. תן לך איזה הצעה לא טובה. זה המציאות רבותיי, תדעו לכם, האמונה זה דבר אדיר, והתורה. הבחורות פה בטח חושבות, טוב, הוא מדבר על הגברים, אני פקידה, מה לי ולתורה עכשיו? שומעת קצת דיסקים, רואה קצת הרצאות ביוטיוב, וזה בסדר, לא? זה גם תורה, נכון? נכון. הכל זה תורה, אבל אפשר הרבה יותר. כמה שנים אישה צריכה ללמוד ביסודיות מהבוקר עד הערב כדי להיות תלמידה חכמה, לדעת כל מה שהיא צריכה בחייה? לא מדבר עכשיו שהיא תהיה רבנית, לפסוק הלכות. שהיא תדע מעצמה מה מותר, מה אסור, כל הדברים היומיומיים שלה, לא של אחרים, שלה, בחיים שלה, כדי לא להיות רשעית. כמה שנים צריכה ללמוד? שנתיים, רק את ההקדמה. כמה שנים? אני אגיד לכם מה יש לה ללמוד, תגידו לי אתם כמה שנים. מוכנים? מוכנים או לא? צריכה ללמוד את כל הלכות הכשרות? מה כשר, מה לא כשר, בשר וחלב, מה קרה שהתערבב, תולעים, איך שוטפים, כל הדברים האלה זה כבר עניין של כמה שבועות טובים, של לימוד רציני. צריכה ללמוד את כל ההלכות שבת? כמה שנים צריכים ללמוד שבת כדי לדעת לשמור שבת 100% בלי טעויות? כמה? שנים רבות. כל הלכות המוקצה, כל מיני דברים. יש לך המון ללמוד בשבת. היא גם צריכה לדעת את זה, היא מחויבת לשמירת שבת. הלכות נידה, חייבת ללמוד. הלכות נידה, הפסק טהרה, כל הדברים האלה. מקווה, מה, חציצה. יש הרבה דברים ללמוד. כל הלכות החגים, היא צריכה ללמוד לחגים, נכון? כן. חינוך ילדים, עשרות ספרים היא צריכה לקרוא בשביל לדעת איך לחנך וללמד את הילדים, איך לדבר איתם, איך בזמן של כעס, בזמן שהילד שבור, הילד רוצה ללמוד, לא יש המון מה ללמוד. איך לחנך את הילדים, הרי כשברוך הוא הפקיד את העתיד של עם ישראל בידי אנשים. קוראים לנשים בית ישראל, הכל מתחיל מהם. דבר אל בית ישראל, כשברוך הוא אמר. בית יעקב, אז מה אנחנו רואים מפה? אז הבסיס גם כן האישה. ללמוד עכשיו שלום בית, עניינים של שלום בית, גם הגבר, גם האישה צריכים ללמוד. יש הרבה מה ללמוד. עכשיו, עניינים כלליים, שאומנם זה לא כך נוגע לנשים, אבל עדיין אישה צריכה לדעת אותם. ריבית, דברים כאלה, גזל, לא לגנוב, כל מיני דברים, המותר. הלכות לשון הרע. חודשים של לימוד, מה? לדעת את הכל מה לעשות. קיצור, תעשו חשבון, תראו שיש כמה שנים טובות של לימוד כדי להיות צדקת. שנים, כמה שנים טובות. לא יודע בדיוק, אז אני לא רוצה לומר סתם מספר. אולי 6, אולי 10, אולי 3, לא יודע. אבל בפועל, הרבה שנים, זה ודאי. כמה נשים חרדיות או בעלות תשובה למדו כמה שנים מהבוקר עד הערב כדי לדעת להיות צדיקה? עזוב עכשיו להיות רבנית. כמה כאלה יש? כמה בחורים כאלה יש? בן אדם עכשיו חזר בתשובה, הוא באורות, רואה הרצאות, מרצים, דרשנים, דברי תורה, איך אומרים? ברוך השם עלה על הגל. אבל הוא צריך לעזוב הכל רגע לכמה חודשים, להיכנס לישיבה לבעלי תשובה, לקבל את היסודות. אי אפשר לדעת מה לעשות רק מדרשות. דרשות זה טוב, דרשה זה מכת חשמל, היא מזעזעת אותך. היא נותנת לך עוד שבוע כוח, עוד שבוע כוח, עוד שבוע. היא ממיסה את היצר הרע, המוסר ממיס את היצר הרע. זה טוב, מצוין, כל יום אתה קיים לשמוע איזה פחות דרשה אחת. אבל צריך ללמוד את כל הדברים, גמרא, משנה, חומש, פרשת השבוע, שולחן ערוך, לכל הפחות קיצור שולחן ערוך. קודם כל תדע קיצור הלכות.
יום אחד אולי תזכה ללמוד את כל השולחן ארוך, תהיה רב, אבל כרגע צריך לדעת, יש חנוכה עכשיו, אתה צריך לדעת ללכות חנוכה, פורים מגיע, משלוח מנות, מתנות לאביונים, קריאת מגילה, צריכים לדעת את זה, בטח, צריכים ללמוד כל הזמן, פסח מגיע, חודש לפני כתוב, צריכים להתחיל ללמוד את כל הלכות הפסח, כל השמירת שבת, כמה שיותר מהר אין זמן, כי כל שעת שעוברת אני מחלל בלי לדעת, ומה העונש על חילול שבת בשוגג? לא עשית בכוונה, מה שאתה יודע אתה לא מעיז לחלל. מה העונש של חילול שבת בשוגג? בואו אני אסביר לכם שתבינו. בזמנם היה בית מקדש בהר המוריה בירושלים, מעל הכותל. אנשים, אז לא היה כבישים כמו היום, כביש 6, כביזה, אורות, כבישים חלקים, תוך שער מגיע לכל פינה פה בארץ, לא היה את זה אז. היה סלעים ושבילים וחמור עולה ככה בעליות של כל מיני בירושלים ובגליל. אז בן אדם עכשיו עשה בטעות חילול שבת, בטעות, שכח לרגע ששבת, כתף איזה תפוז מן העץ, אוי שבת, תלשתי, וואי אכלתי אותה, וואי ריבונו של עולם, איך שכחתי ששבת, או שלא ידע שהזמן התחיל, חשב שיש לו עוד שעה, טעה נגיד, לא חישב נכון את הזמן, עשה משהו, ראינו מה עשית שבת, הוא אומר מתי התחיל שבת, הוא אומר לפני 10 דקות, בטעות חילל שבת, לא בכוונה, מה עכשיו צריך לעשות? צריך לעלות על החמור, יושב עליו, מטבריה או מצפת עד לירושלים על חמור, כמה זמן? כמה זמן? שבועיים הליכה לפחות? כמה חמור כבר הולך? ויש גם עליות ומכשולים ופתאום צריכים להחליף גלגל לחמור. יש עניינים, לא? תגיד שיש לו סוס, בסדר, אז גם אם סוס לוקח כמה ימים, הסוס צריך לעצור, יש איזה אחד בא עם סוס, לבר, אז הוא נכנס לשם, היה בנגיד במערב של ארצות הברית, הוא נכנס, חנה את הסוס, נכנס לבר, שתה כמה בירות, בא לצאת, הסוס נעלם, מסתכל ככה, מישהו גנב לו את הסוס, הוא בא, פש, פש, יורה באוויר, אומר רבותיי, יש לכם 10 דקות, אני נכנס שותה עוד בירה, יש לכם 10 דקות שהסוס יחזור לפה, ואם לא, אל תיתנו לי לעשות מה שעשיתי בטקסס. זהו, נכנס, תחיל לשתות. 10 דקות יוצא הסוס שם. עולה על הסוס, אז בא ברמן, אומר לו, תגיד, תגיד, אני מאוד סקרן, מה עשית בטקסס? אומר לו, הלכתי יומיים ברגל. עד שהגעתי. הם נבלו, לא ידעו, יש להם עסק עם חנון. אבל מה, שיחק אותה. חיים והמוות ביד הלשון. אתם יודעים שזה ככה, נכון? פליטת פה אחת שוחטים אותך. נגמר הסיפור, בלי רחמים. יש איזה אחד, הוא היה בן 16 וחיפש עבודה. אז עכשיו אמרו לו, המלך מחפש מלצרים. והמלך במקום 10 דולר לשעה, משלם 30 דולר לשעה. אבל זה מלך אכזר פחד מוות. טעות אחת קטנה, הוא נותן לך מבט. איך שאתה, איך שהוא נתן לך את המבט, אתה שומע בקהל, או, גמר עליו. מישר תליה. אז אמרו לו, אתה רוצה להסתכן של קצת כסף? אומר, מה, אני אעבוד 10 שעות ביום, 300 דולר ביום, חודש, חודשיים, לפחות אני אהיה לי התחלה בחיים, אני אברח ממנו, אבל ככה חודשיים, הרי ילד שלך חודשיים, זה סכנת חיים. השם יעזור, סומך על השם. היה איזה כנס בוויקנד, הזמינו 1,000 איש מנכבדי העם, המלך יושב על הבמה עם כל השרים, המלצר היהודי מביא מרק. מתקדם לעבר המלך, אתם יודעים איך זה השטן, פתאום איזה גפשושית, טק, איזה טיפה ככה מהמרק, אף על המלך על העניבה. המלך הסתכל, נתן לו מבט, כולם, או, או, אז היהודי כבר הזהירו אותו מזה, עשו לו חזרות, קורסים, גמרו עליך, זהו. מה עשה היהודי? תפס את כל המרק, בפרצוף של המלך, כולו על הבגדים, הוא קם, הלך לו האייפון, קם עצבני וזה. המלך העיניים שלו יצאו, קחו אותו עכשיו לכליה, לא מחר, עכשיו כולם אחריי. תראו איך אני תולה אותו במו ידיי, הוא רותח. עשו את היהודי הזה, מכניסים לו אגרופים, לוקחים אותו למקום של הכליה, העלו אותו על הבמה, שמו לו את החבל,
שנייה לפני ששחררו, אומר לו המלך, רגע, רגע, בינתיים הוא נרגע מההליכה. אומר לו, אני רק דבר אחד רוצה להבין. מאיפה באה לך הזאת פנים הזאת, החוצפה הזאת, לזרוק מרק שלם בפרצוף של המלך? זה עוד לא נראה מעולם כזו חוצפה. איפה באת? איך עשית כזה דבר? אומר לו, היהודי, עוד מלכותו, תשמע טוב. אני הסירו אותי שהמלך הוא קצת חם מזג, טעות הכי קטנה, הוצאה להורג. לקחתי את הסיכון. שראיתי שנקודה קטנה מהמרק, אפה, מה אני אעשה? השתדלתי מאוד, אבל משמיים סידרו ככה. שראיתי כזה דבר, ונתת לי את המבט, ידעתי שאתה הולך להרוג אותי. אז מה, אמרתי, תראה, כל העם ירנן, יגיד איזה מלך רשע, אכזר, רוצח, הורג מסכנים על סתם, הורג ילד בן 16, לא עשה כלום מימיו, יסנו אותך פה, יום אחד יעשו פה הפיכה, יהיה בלגן פה. אז מה אמרתי, אני מוסר את החיים שלי למענך. אני מוסר את חיי למענך. אמרתי, אני אעשה פעולה שכולם יצעקו, מגיע לו, תשחט את היהודי הזה, תשחט אותו. ואז יגידו, מלך צדיק וישר. זה כל הסיפור. איך המלך עכשיו יהרוג אותו? אומר לו, תוריד, תוריד את החבל. אומר לו, בוא, בוא. תתחיל לדבר איתו וזה. לאט לאט נהיו חברים, נהיה המלצר האישי שלו. אומר לו, לך אני מרשה פה ושם איזה טיפה על העניבה. יש איזה גנב. הגנב, תפסו אותו, רוצים עכשיו לקצץ לו את הידיים. אז לפני שבאו לקצץ לו את הידיים, הגנב אמר למלך, תשמע, אני מתקצץ לי את הידיים, אתה יודע שאני אמות. אומר לו, כן, זה המטרה. הוא אומר לו, אבל אני אגיד לך, יש לי סוד שחבל שאני אקח אותו איתי לקבר. אומר לו, מה הסוד? אומר לו, תשמע טוב. אומר לו, אני יודע איך לקחת גרגיר של פרי, לזרוע אותו בתוך האדמה, ותוך יום גודל עץ. לא צריך 3-4 שנים. אתה, אני שם לך גרגיר של תפוז באדמה, אומר כמה מילים, גודל עץ. אתה יודע כמה אני אחסוך לך בפרדסים? כמה השקיה, כמה עמל. המלך צוחק, אומר לו, למי אתה מספר סיפורים? אומר לו, מה, אתה לא רוצה לתת לי להראות לך? אני עכשיו יראה לך. אומר לו, המלך, כן, מה, אתה לא פוחד שקר? אומר לי, הוא אומר, במלא הורגים אותי, מה יש לי להפסיד? במלא הורגים אותי. יש איזה אחד, תפסו אותו קניבלים. קניבלים תפסו אותו, אז מכניסים אותו, הכניס אותו במרק. רוצים לאכול אותו. אז הוא נשרף מהמרק וזה. אז אחד אומר לו, תגיד, איך קוראים לך? אומר לו, מה אכפת לך, איך קוראים לי? אתה במילא הולך להרוג אותי. אומר לו, לא, שנדע מה לרשום בתפריט. בקיצור, אז הגנב אומר למלך, מה אכפת לך? תן לי שעה זמן. מה אכפת לך? עוד שעה תהרוג אותי. תן לי לפחות ללמד אותך את הסוד. קחו אותי לפרדס, אני אראה לכם. הביא המלך את כל השרים, כולם באים לרשימות וזה. אומר להם, טוב, אתם רואים את הגרגיר הזה? בעוד שעה תראו כאן עץ תפוזים, משהו, משהו, עסיסי, תפוזי ג'אפה. אומר לו, יש רק סוד אחד בדבר. היד שדוחפת את הזרע לתוך האדמה, חייבת להיות יד שמעולם לא גנבה ולא גזלה. ידיים שגנבו אי פעם בחיים, זה לא יעבוד, הקסם. רק יד שהכניסה, צריכה להיות יד שמעולם לא לקחה משהו בלי רשות. אתם תראו בעוד שעה יש לכם פה עץ. אז המלך אומר לשר, יאללה, קדימה. אומר לו, תשמע, כבוד מלכותו, אני בילדותי פה ושם לא החזרתי עודף לאבא. זה לא יעבוד איתי, בעל השני, בעל השלישי, בסוף הגיעו אל המלך. כל אחד אמר, אני פעם, אולי יש לי, אולי גזלתי, אולי אני צריך לברר. בעל המלך, טוב, כבודו, אז הם כולם גזלנים, אז אתה לא גזלת, תכניס אתה. המלך אומר לו, בסדר, בסדר, אני נותן לך עוד צ'אנס, אבל בפעם הבאה אני שוחט אותך בלי לדבר איתך. והמקום, על זה אמר הבן איש חי, חיים והמוות ביד הלשון. חז"ל אמרו. האם ואמן, מה אתה אמרת באותה שנייה, יכול לשנות את ה... לעד ולעולמי עולמים. לעד ולעולמי עולמים. אז מה הנקודה? תשמעו טוב, אור התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, הלוואי ואותי עזבו ואת תורתי שמרו. מה זאת אומרת הלוואי ואותי עזבו? איך אפשר לעזוב את השם אבל ללמוד תורה? אומרת התורה, מאור שבא
אחזירם למוטב, אל תדאג. גם אם אתה עכשיו חלש, נפלת, אתה יושב ללמוד, האור של התורה יחזיר אותך כבר למוטב. זה רק עניין של זמן, אז אני לא דואג, אז איבדתי אותך לשבוע, אבל אתה חוזר. למה? הכוח של התורה הוא אדיר. מי שמכם לא מאמין, שינסה. תלמד כמה שעות תורה, ותראה איזה כוחות יש לך באותו יום לא להסתכל על הבחורות ברחוב. לא להסתכל דברים לא טובים באינטרנט. לא לדבר לשון הרע באותו יום. ולהתפלל בדבקות. פתאום כל החיים שלך נראים אחרת. למה? התחלת את היום עם תורה. התורה ממיסה את התאוות. לא לתמיד, לפרק זמן מסוים. כמה שפחות אתה עכשיו מחוץ לתורה, לאט לאט אתה מתקרר. עוד פעם למדת, התחממת, היצר נשרף. עזבת, מתחיל עוד פעם האינפקציה מתחילה להתפתח, הזיהום. כמו אנטיביוטיקה, אתה לוקח, הזיהום יורד. הפסקת, הזיהום עולה. לוקח, הזיהום יורד. ככה התורה זה האנטיביוטיקה של הזיהום הרוחני, של היצר הרע. אחר כך שבחו אמר, בראתי תורה, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. מה זה תבלין? למה הגמרא כתבה תבלין? בראתי יצר הרע, בראתי תורה כנגדו, לא? למה צריך לכתוב תבלין? נכון? שאלתם את עצמכם פעם או לא? לכאורה צריך להיות כתוב, בראתי יצר הרע, בראתי תורה, תבלין. כנגדו, אז אמרו לך תבלין. אז מה זה עכשיו תבלין? תנו, אני אסביר לכם מה זה. בן אדם עכשיו טבח בבסיס של 1,000 חיילים. אומרים לו, תכין כמה סירי חמין ל-1,000 חיילים. הוא טבח? כן. קראתי את זה. הסתכלה. שומע? אז עכשיו שמו חתכות בשר, השקיעו אלפי דולרים, בשרים, בית יוסף. בסוף, במקום לשים פפריקה, שם קינמון. באים החיילים, יורקים, כללים אותו. מה זה? איזה חמין זה? מסתבר, שמו את התבלין הלא נכון. כמה עולה התבלין? 2 שקלים. 10,000 דולר בסירים, בשרים. קצת קינמון בכל אחד, 2 שקלים. גמרת הכל. או אוכל על הפנים, שמת איזה תבלין טוב, ככה איזה ברביקיו, משהו. לקיקים את ה... 2 שקלים. 10,000 דולר יצאה על הפנים. שמת תבלין טוב. אנחנו בצבא היום מאכילים אותנו לופים. גזר דין מוות. נראה לי את כל הרבונות שלי עד גיל 21, הלופים מחקו. אתם פעם פתחתם קופסה של לוף? שמעתי שאין יותר בצבא לוף. זה אוכל של חתול, זה מעדן לשל עצמם. ואח שאתה פותח את זה, ישר, התגדל והתקדש מרבה. אם לא מתת מהריח, תמות מהטעם. מה עכשיו? אנחנו בצבא מביאים לנו לופים, היה איזה חיפאי אחד, עופר, לוי, היה שם על זה כל מיני תבלינים, איך שהוא זה היה, היינו מסוגלים לאכול. אף אחד לא יכול לאכול את זה איך שזה בא. מגיל את הנפש. היה עושה מזה, מתגן את זה, שם תבלינים, אנשים האוכלים. למה? התבלין זה הכל. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, חביבי, תשמע טוב. אני בראתי יצר הרע, יצר הרע זה ער ענק. זה מסיב, זה משהו רציני. אבל קצת תורה, כמו תבלין, קצת תורה, מיד אתה רואה איך היצר הרע נופל. 5 דקות תורה. 5 דקות תורה, אתה שומע זה. 5 דקות דרשה, מיד היצר הרע שלך מת. 5 דקות דרשה. אני אספר לכם מעשה שהיה. היה פעם זצ"ל, הרב ניסים יגן, סיפר את זה לפני 20 שנה. הוא אומר שהיה איזה חסיד גור פה בארץ, קנה מכונית חדשה. יום שישי, מגיע מהסוכנות לשכונה, איפה שכל החסידים. הכנה את המכונית, אמר אחרי שבת, אני אבטח אותה. היא לא מבוטחת. החסיד המסכן הזה הכנה את האוטו יום שישי, לפני כניסת שבת, קונן לשבת, יורד לבית הכנסת, המכונית נעלמה. שעה, שעתיים, כניסת שבת, הלך האוטו, מישהו גנב לו את האוטו. אומר, אני לא מאמין, איזה מכה. כל החסכונות. כל השבת הוא מדוכדך, שבת אחר הצהריים הוא הולך, פתאום הוא רואה המכונית עומדת שם. חזרה המכונית. נו, נשמע לכם הגיוני או לא? זה נשמע סיפורי עליבאבא, לא? רואה אלף לילה ולילה. באנגלית זה נקרא fairy tales.
אז החסיד מת לדעת מה קרה פה, אולי אני מאבד את שפיות דעתי. מה, זה פחד, לא? המכונית פה, פתאום היא נעלמה, פתאום היא חוזר, מה זה פה? מוצאי שבת, הוא נכנס, מדליק את האוטו, רואה פתקה על ההגה. יהודי יקר, תדע לך, אני כבר גנבתי לך את המכונית, והתחלתי לנסוע, וכבר המכונית זה הלכה. אבל איך שהדלקתי את המכונית, הטאפ היה של הרצאה של הרב ניסים, שמדבר על הסוף המר של הגנבים. נסעתי 10 דקות, שמעתי איזה, נכנס בי פחד, החזרתי לך את המכונית, תגיד תודה לרב. 10 דקות שינו את הגנב הזה, החזיר את המכונית. יש איזה גנב, הוא בא, הוא ראה שזה יהודי אחד בא עם $500 לבית הכנסת. אמרו לו, אמר לרב, כבוד הרב, אני לא יודע איפה להחביא את הכסף. אמר לו, קח את התורה, חומשים פה למעלה, לא משתמשים בהם, גדולים, אנשים אוהבים את הקטנים. תפתח את זה, תכניס שמה. אז הוא שם את $500, היה לו $1,000, הוא שם את $1,000, אז הוא אמר, טוב, בא מוציא שבת, פותח, רואה, זה לא שם. מטפטף, רואה, שם את ה... היה $1,000, הוא שם את זה ליד הלא תגנוב. הבא, ראה $500, ואהבת לרעך כמוך. אני שואל, רצה לשם לקח 500. שומעים? בואו נתחיל לסכם וניתן זמן לשאלות. תדעו לכם, אני אומר, אמרתי לכם דברים שבטוח שמעתם את רובם, בטוח. אבל אני רק רוצה לשים על זה בכוח את הדגש, כי זה המחלה של העולם היום. לעבוד חזק מאוד על האמונה ועל הביטחון, להגיע למצב שאתה לא פוחד מהעתיד. השם ידאג, השם יעשה. אם הצלחת בחיים האלה להגיע למצב שאתה כותב צ'ק ואתה יושן טוב בלילה, כי אתה יודע שהשם תמיד יחסה את זה, בניסי ניסים, מצבך טוב. ואם לא, אז מצבך לא טוב, אבל גם לא הכי גרוע, יש יותר גרועים. אז מצבך בסדר, יש לך אמונה, אתה קצת חושש. אבל יש כאלה כל הזמן פוחדים. כיפה, זקן, קורא תהילים, בא לשיעורים. $100 מישהו גנב לו, רוצה לרצוח אותו. תביעות, בתי משפט, מה זה פה? אני פעם אחד גנב לי הרבה כסף, הרבה שנים. באתי לרב, יש לי חוזים, עורכי דין, עיקולים, הכל. אמרתי לרב, מה לעשות? אני אקח אותו לבית דין, מה? אומר לי הרב בניו יורק, יש איזה רב צדיק אחד, שומר על העיניים ובעל ביטחון מבהיל בהשם. מבהיל, אתם יודעים מה זה מבהיל? יכול להיכנס אני בדלת, באותו יום ייתן לו צ'ק את כל מה שהצטבר לו חודשים בחשבון במכה. לא מכיר אותו, מהרחוב, בא בחל לו על מצבו, הכל הוא נותן לו. צומח על השם שישלח לו חדש. ברמות שלא ראינו כמותם. אמרתי, זה הבן אדם לשאול אותו מה לעשות. באתי אליו, אומר לי, אל תעשה שום דבר. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר לי, תסמוך על השם, אם מגיע לך הכסף, הוא יחזיר לך את זה בדרך אחרת. ואם לא, אז נגיד שתנצח, תלך לבית דין, תנצח, תקבל את הכסף, תפסיד, זה במקום אחר. מה שאתה צריך להפסיד, תפסיד, מה שאתה צריך להרוויח, תרוויח. אתה לא צריך בן אדם ברמתך שנותן דרשות לעמוד בבית דין ולהתבזות, ולהגיד, ההוא גנב וההוא זה, והוא לקח לי את הכסף. זה לא מכובד, זה חילול השם. אז אני אמרתי לו, כבוד הרב, מחילה, בגמרא כתוב, גם כשמדברים עם הרב ורוצים לשאול שאלה, גם שהוא יצבן אותך במשהו, הכלל יהרג ויעבור, חייבים לדבר בנימוס. אתה לא סובל אותו, אתה לא אוהב אותו, לא מוצא חן בעיניך, ההשקפה שלו שונה ממך. דבר בנימוס, דבר בכבוד, אין כאן תרבות דיבור. איש את אחיו, חיים בלעו. התקיים בנו הכללה הזאת. מה איך אנשים רוצחים אחד את השני פה באינטרנט, בלי חשבון בכלל, כללות, ביזיון, מה זה פה? מה הולך פה? יש לך שאלה, לא מוצא חן בעיניך, שלח בפרטי, כבודו, נפגעתי מאוד מדבריך. אין בעיה, מסור, תן לו להסביר. דבר בן אדם, תהיה בן אדם. מה אתה עכשיו נהיית לנו פרופסור, גאון, מבין? שאל שאלות, קבל תשובות. מה צריך חן בעיניך? תודה, אין בעיה. לא מוצא חן בעיניך? לא קיבלתי. אני עדיין פגוע. שלום, מה זה? מה צריך לרצוח פה? כל דבר, כל פה נהיה משחקי כבוד ויהירות. מה זה כל זה? אז אני אמרתי לו, אז הוא אמר, אל תדווה. אז אני אמרתי לו, כבוד הרב, אבל חצי מהגמרה זה דיני ממונות. גנבות, גזל, בתי דין, עדים. אמר לי, נכון. אמרתי לו, אז אתה רואה שהתורה אמרה ללכת לבית דין. לא בית משפט של חילונים, אבל בית דין. מה הוא ענה לי? הוא אומר לי, מה חשבת? הקדוש ברוך הוא שנתן תורה,
נתן את התורה מהיהודי הכי גדול בגדלות שלו עד היהודי הכי קטן. התורה לא יכולה להיות רק לגדולים, לבעלי האמונה כמו החזון איש וחבריו. לא. התורה צריכה גם לתת מענה ליהודים חסרי אמונה, יהודים שאין להם גם שכל, יהודים שלא יודע, מסוגלים גם לפגוע בנפש בשביל קצת כסף. התורה הייתה חייבת לתת את התשובה לכל המצבים. לא כולם בעלי אמונה, לא כולם צדיקים וחסידים וסומכים על השם. אנשים יעשו טוב עבור אם אתה לא תתדון את הקייס שלהם. אומר לי, בשבילם צריך בית דין, בשבילך לא צריך בית דין, תפקה להשם, תפלל אליו, מה ששלך שלך, מה שלא שלך תפסיד במילא. זה דרגות של אמונה, קשה מאוד היה לי, מאוד מאוד קשה. אני אומר לכם את האמת, עברו הרבה שנים מאז, פעם בכמה זמן אני נזכר במקרה ויש לי עוד צפיתה בלב. זאת אומרת, אתה רואה שאפילו אחרי כל השנים האלה שלכאורה זה היה צריך להישכח לגמרי, עוד מדי פעם אתה אומר, אולי טעיתי, אולי הייתי עכשיו לוקח את הכסף, הייתי עושה מזה עכשיו מי יודע כמה כסף, הייתי משקיע את זה, אתה יודע איך היצר הרע. הוא בא להחליש אותך גם בעירורים. גם בעירורים זה אבון להיחלש באמונה. כי האמונה זה מתחיל בשכל, לא רק בדיבורים. האמונה זה מתחיל בראש. הרי הפחדים זה בלב, לא בדיבורים. יש הרבה עושים את עצמם בעלי אמונה, אבל יש להם קצת בעיה, מה קורה? הלב שלהם נשבר. יורד להם הלב, הם חיים בפחדים, הם מזיעים. למה? כי אתה רואה שהוא כן מפחד, הוא כלפי חוץ עושה הצגה, כאילו הוא בעל ביטחון. אבל בפנים הוא נשרף. אבל המאמין האמיתי, בפנים הוא שלב. אין שום בעיה בכלל. מה משהו שלי, שלי נגמר הסיפור. זה מדרגות, אבל כדאי לעבוד על זה. כדאי מאוד לעבוד על זה. והדבר השני שאמרתי לכם, כל הזמן להיות קשור לתורה. אם אתה באוטו כל היום, נער שליחויות, בווספה, לא יודע, יש הרבה שמבלים, אתה נהג מונית, נהג מסעית, אני יודע מה, או אתה יושב במשרד עם איזה, עם רדיו, עם טאפ, או אפילו הטלפון שלך שם חובר לחשמל. כל עוד אתה יכול ללמוד תורה, לשמוע הרצאות ולקבל רשות מהבוס שלך, שלא יהיה גזל, אם זה לא מפריע לעבודה, הכל. אסור לך, אין לך רשות סתם לבזבז את הזמן על חדשות ועל שטויות ועל פוליטיקה ועל שירים. אתה לא תסלח לעצמך בעולם הבא על ההפסד שהפסדת. יש אחד, הוא הולך לישון, שם אוזנייה כל הלילה, שומע הרצאה אחרי הרצאה. אני אומר לו, הוא שמע אותי פעם אומר, סיפור שהייתי בישיבה והרב שלי היה מלמד אותנו בגמרא לפני הרבה שנים. אז אני פעם באתי, היינו שלושה בשיעור. ופעם באתי, אחד היה חולה באותו יום, אחד היה ישן מהפסקת צהריים על השולחן, ואני באיחור של 10 דקות. והרב שם שהיה מלמד, הוא מדבר ממש אל הקיר, גמרא פתוחה, זה יושן, הוא לא מאיר אותו. מדבר לקיר, ואחד לא נמצא, ואני עכשיו עומד מאחורי הרב, הוא לא רואה אותי, אני מאחריו. אני מסתכל, אני רואה הרב מדבר, והוא יושן. ככה יושן. אמרתי, איזה בושה, בא לו כבוד הרב, למי אתה מדבר? הוא יושן זה. אומר לי, כן, כן. אני אומר לו, למה לא ירת אותו? התחיל השיעור, הפסקת צהריים נגמרה. אומר, אולי הוא היה ער כל הלילה, אולי אני דן אותו כף זכות. אז אמרתי לו, אבל כבוד הרב, בסדר, היה ער, לא ער, אבל עכשיו זה זמנים של הישיבה, אני סתם סקרן לראות מה הוא עושה. הוא אומר, אל תדאג, הנשמה שלו שומעת, הכל נקלט, ככה זה עובד, תנסו. לך לישון עכשיו, שים דיסק. אתה יושן, חורף, נוחר, באים עליבאבא ו-40 השודדים לשדוד אותך, אתה צורח בחלום, אש, נופל מבניין, אל תדאג. בבוקר תקום, לך למאפנט, היפנוזה, שיאפנט אותך, תראה שבזמן שישנת, כל מה ששמעת, דברי תורה, הכל מוקלט בנשמה. תעשו ניסיון, תראו. שים לך דיס שאף פעם בחיים שלך לא שמעת. הלכות עבודה זרה. אתה לא בקיא בזה. שים, לך לישון. תקום בבוקר, לך להפנט, שיאפנט אותך. תגיד לי איפה אתה בשעה 2 בלילה. הוא מתחיל לדקלם לך את כל השיעור, כי הכל מוקלט בנשמה. כל צפצוף ששמעת אי פעם בחיים שלך, בכל הגלגולים שלך, שהנשמה הייתה בגופות אחרים. אם עכשיו אנחנו מאפנטים אותך, מגיעים לרגע הזה, אתה אומר את כל... עכשיו, אם באים אומרים לך, תשמע, היה איזו אישה פה, באו שניים עם אופנוע, חטפו לה את התיק. חטפו לה את התיק. היא נפלה על הרצפה, הרימו אותה אנשים, באה המשטרה, היא לא זוכרת איפה, מי הם, ולא ראתה כלום, אישה סקנה, נפלה, חטפו לה את התיק. לקחו אותה למשטרת בת ים, לא יודע לאיזה משטרה שיש פה אגף חקירות, הביאו מהפנט. הפנטו את הסקנה,
היא אמרה את מספר האופנוע, הוא היה לו שפם, זה היה לו עגיל, איך היא ראתה? חטפו לה, היא עמדה ככה, בא מישהו עם אופנוע, חחת זה שיושב מאחורה, חטף לה במהירות התיק, היא נפלה על הרצפה, איך היה לה זמן לראות את המספר? הנשמה רואה הכל. לא סתם כתוב התורה לא תטעו, אחרי לבבכם, אחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למה? הכל מוקלט, חביבי. כל תמונה נוראית שראית בימיך, חוסר צניעות וכדומה, מוקלטת אצלך בנשמה לנצח נצחים, גם אם חזרת ונהיית הרב קוק, נהיית צדיק הדור. עדיין הדבר הזה בהיפנוזה יוצא החוצה, כל הלכלוך הזה. Once it's in, it never comes out. ברגע שנכנס פנימה, זהו, זה מוקלט. רק מה... זה בתת מודע, זה בנשמה, זה בתת מודע, מהפניתים אותך זה יוצא. לפני שנסיים, אני אתן לכם סיפור, תבינו איך זה עובד. בעל אחד חזר מהעבודה, ירד מהאוטובוס, הולך 100 מטר לכיוון הדירה שלו. אשתו מסתכלת מהחלון, רואה את בעלה מתבונן ברצפה. כשהוא עלה לבית, היא אומרת לו, משה, מה ראית ברחוב? ראיתי אותך מחפש משהו על הרצפה. אומר לה, מה פתאום רצפה? אני חושב על הבעיות שיש בעבודה, במפעל. אוקיי, בסדר. אחרי כמה דקות, היא אמרה לו, תגיד, אתה יכול לתאר לי איזה משהו שראית על הרצפה? אומר לה, מה פתאום? מי הסתכל על הרצפה? היא אומרת, אתה לא הרמת את הראש על הרצפה. אומר, אמרתי לך, הראש שלי אולי כן, אבל הראש שלי היה במקום אחר. האדם אינו נמצא איפה שרגליו נמצאות, אומרים חז"ל. האדם נמצא איפה שמחשבתו נמצאת. אתה יכול להיות עכשיו בישיבה והראש שלך בבית בושת. אתה יכול להיות ברחוב תמה והראש שלך באיזה תוספות שלמדת לפני שעה בישיבה. אתה לא ער למה שקורה מסביבך. הרב עובדיה זצ"ל היה בא ללמד בישיבת אור החיים ובעוד כמה מקומות לתת דרשות שנים על גבי שנים כל שבוע. כל פעם שבא סיפר לי החברותה שלי שעבר ממונסי לירושלים, הוא אפילו לא יודע איך נכנסים בסמטאות, לא יודע איפה המקום, כי הראש שלו כל הזמן בדברים שברומו של עולם, הוא לא פה, הוא פה, אבל לא מונח פה. לכן אחרי 50 פעם שבא, הוא עדיין לא יודע שתי פניות איפה ללכת, כי הראש שלו בתורה כל היום. חכם בן ציון, אבא שאול זצ"ל, הבית שלו היה בלוק מהישיבה איפה שהוא היה בשבת, מתפלל. ראו אותו שעתיים הליכה משם בשבת, הגיע לאזור של החילונים, אולי כבר למיד רחוב בבן יהודה הגיע. בכלל מקום שאין דתיים שם, פתאום זה אחד זיהה אותו, כבוד הרב, מה אתה עושה פה? איפה אני? שעתיים הליכה, מרוב שהיה שקוע בסוגיה, הוא שכח איפה הוא, הלך והלך, לא מנהלה מילד קטן, הלך והלך, הם פה אבל הוא לא פה. אז עכשיו אשתו אומרת לו, מה, אתה לא יכול להגיד לי מה ראית ברצפה? לא, 5 דקות יושב בבית, אשתו רוצה לתלות תמונה. חפשת במגירות מסמר, אין. איזה אכזבה, עכשיו לחכות עד מחר לקנות מסמרים? אני מביא לך מסמר, חכי רגע. רץ למטה, הולך ליד התחנת אוטובוס, הרים איזה מסמר, רץ בריצה הביתה, הנה ראיתי מסמר. אומרת לו, רגע, אני לא מבינה. אני הרי שאלתי אותך קודם, ראית משהו על הרצפה? מה פתאום, מי מסתכל על הרצפה? איך עכשיו פתאום ידעת בדיוק איפה המסמר? ככה זה הסוד שהקדוש ברוך הוא פיצל בנשמה, יש מודע ותת מודע. מה שאתה צריך לחיי היום יום, וזה חשוב, תדיר, הכל כבר נמצא במודע. מה שלא, המוח, שזה הנשמה, שולח את זה למחסן, למאגר. מיליארדים של פרטים בשנייה הולכים למאגר. כפול 80 שנה, מיליארדים. הנה, אני עכשיו נכנסתי פה לבית כנסת היפה הזה. יש כאן בחדר הזה יותר מ-100 מיליארד פרטים. כל הציורים האלה, כל קו, כל ככה, כל שקע, תקרה, מנורות, זוויות, נקודה כזאת, לכלוך פה, לכלוך שם, רצפה, סיגריה לרצפה, אנשים, פרצופים, מצמוצים, מזיזים, שעונים, מיליארדים של דברים. מה הסיכוי שאני עכשיו, נגיד שעה שאני בכלל עסוק בלדבר וחושב מה להגיד, שאני עכשיו אקלוט את כל הפרטים פה בזה, שאם תוציא אותי עכשיו ותבחן אותי, לא יהיה פרט פה שאני לא יודע איפה הוא נמצא, איפה האוטמיים ואיפה הווילון ככה ואיפה המגבת, הכל אני יודע, מה הסיכוי? כלום, אין כזה דבר, זה אולי רק אצל אוטיסט. מסכימים? מסכימים או לא? אוקיי. עכשיו תיקח אותי לחדר היפנות, הכל אני אומר לך, מה שאתה רוצה, כל הפרטים, איך זה?
הכל הנשמה מקליטה, כל הקולות, הצפצופים, מי קם, מי ישב, איזה טלפון צלצל. כל הגלגולים שלך, פחד מוות זה. לא סתם לאנשים יש היום פחדים, חרדות, נולדים ככה, זה נולד ככה, זה יש לו בעיות. כל מין, מגיל קטן, מה זה? זה הכל מטראומות של חיים קודמים. הכל המשכים, הכל גלגולים. אבל מי שקשור בתורה, התורה מרפא כמעט את הכל. במקרים נדירים צריך עוד התערבות פסיכולוגית או פסיכיאטרית. מי שלומד ומשקיע את עצמו בתורה, התורה זה סגולה, זה לא רק ידע, זה סגולה לרפא ולהרוג את היצר הרע. וכל המחלות והצרות והבעיות באות, הכל מן הנפש. נפש בריאה וגוף בריא. הבנתם? זה מרפא את הכל. בעזרת השם, קודם כל אני אתן קצת כמה דקות לשאלות. כל נושא שיש, בבקשה, לשמור רק על השקט בזמן השאלות. יש שאלות כאן? ברוך השם, הנה, כן. אתה יכול לעמוד, בבקשה. דיברת על עכשיו משהו על עולם הבא. כן. אני רוצה שתוכיח לי שיש דבר כזה עולם הבא. זה אחד מהמחסומים בשבילי שאני לא מאמין. טוב, קודם כל יש כמה דרכים להוכיח שיש עולם הבא. הדרך הראשונה היא מדעית. אתה רוצה שאני אוכיח לך מהתורה או מהמדע? מהמדע. אחרי שאני אוכיח לך מהמדע, אני אראה לך גם שזה היה כתוב בתורה. אז זה טוב, נכון? משני הכיוונים אני סוגר. אוקיי, עכשיו תראה. בעולם המדע יש כזה דבר שנקרא פארה-פסיכולוגיה. שמעת מה זה? יש פסיכולוגים ויש פארה-פסיכולוגים. פארה-פסיכולוגים. מה זה פארה-פסיכולוג? זה אנשים שמתעסקים גם בעניינים הרוחניים בחיים, לא רק בפיזי. תשמע טוב, יש 30 מיליון אנשים באמריקה שמתו מוות קליני. על פי חוקי המדע, מי שמת יותר משש דקות, גם כשהתעורר הנפש, המוח שלו צריך להיות פגוע ואיבד את כל הזיכרון. אבל יש לך מיליוני אנשים בכדור הארץ בדור הזה שמתו יותר משש דקות, עד כדי כך 40 דקות ויותר, והאנשים האלה מתו וחזרו לחיים ותיארו, האנשים האלה תיארו כל מה שקרה להם מרגע המוות וכל מה שקרה בבית חולים, הנשמה יצאה, אחר כך שאלו אותם מה קרה, לא היה לכם דופק, לא היה לכם נשימה, הגוף התקרר, כבר כיסו אותם בסדין. הוא סיפר בכל חדר וחדר בבית חולים, אם הוא הושפז, איזה שם, איזה רופאים, מה יש בקומה שביעית, מה יש על הגג של הבניין, נעל של טניס, בצד הדרומי של בקומה כך וכך, הלכו ובדקו, הכל היה אמת. איך ייתכן? הוא בקומה ראשונה בבית חולים מת 40 דקות, בזמן שהוא חזר פתאום לחיים, הוא מתאר לך את כל מה שדיברו בבית חולים בזמן שהיה מת. עכשיו, אם זה היה מקרה אחד, לא היינו יודעים מה להגיד, נו, לא, אין לנו תשובה. זה לא רק אצל היהודים, היו עוד מקרה. גם אצל הגויים. זה לא סותר, אני לא אמרתי רק... לא אמרתי רק אצל היהודים. לא אמרתי רק אצל היהודים. לרוב הפעלים שלהם, למשל. קודם... חכה, סבלנו, חכה. היה גם אתאיסט שלא ראה כלום. היה לו מוות כלים פעמיים, ולא ראה כלום. המילה חכה, אומרת לך משהו. אני הבנתי אותך, מה אתה חושב? אני פעם ראשונה שמעת את השאלה. מה אם באמת שאלתי, שמעת את השאלה הזאת לפחות 70 אלף פעם עד היום? אז חכה, סבלנות. אז שמע טוב. עכשיו שמע טוב. יש ליהודים עולם הבא, יש לגויים עולם הבא. ככה כתוב במסכת סנהדרין. הגמרא אומרת, בלעם אין לו חלק לעולם הבא, הוא היה נביא של הגויים. מכאן הגמרא אומרת, מובן שלשאר הגויים כן יש עולם הבא, כי אם לגויים לאף אחד אין עולם הבא, מה הגמרא רצתה להגיד לי שלבלעם אין עולם הבא? אף גוי אין לו עולם הבא. מכאן מובן שלשאר הגויים כן יש עולם הבא, אם הם שומרים שבע מצוות בני נוח והם צדיקים, יש להם עולם הבא. עכשיו שמע טוב, מוות קליני יש אצל יהודים, יש אצל גויים, 100% אמרת, צדקת. עכשיו בוא נתקדם הלאה. בתורה כתוב, לא תדרוש אל המתים, לא יהיה בך שואל או ועידוני ודורש אל המתים. שלוש מצוות מתרי"ג מצוות זה איסור לדבר עם המתים. התורה שניתנה לנו בהר סיני לעיני מיליוני עדים, היא הזהירה את היהודים לא לעשות סיאנסים. התורה אמרה, תיזהר לא לשאול שאלות מהמתים. מה, אני פלגמט? מה, אני לא יודע שעכשיו אם בן אדם שוכף פה מת שעתיים, אני לא יכול לשאול אותו מה קורה למעלה? מה, איך אני אשאל אותו? הוא מת! מה צריכים לתת לי ספר בהר סיני שיגיד לי אסור לך לשאול שאלות מהמתים? ואם לא היית אומר לי את זה בשם האל, אז הייתי חושב שאפשר לשאול שאלות מן המתים?
אלא מה? אם בורא עולם כתב בתורה שאסור לשאול שאלות מהמתים, מזה מבינים שהמתים האלה הם באמת לא מתו, הם נמצאים במקום אחר. הגוף פה, אבל הנפש במקום אחר. כתוב בתורה, ותצא נפש רחל ותמות רחל. מכאן רואים שיציאת הנשמה זה המוות. כתוב, והנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, והנפש תושב לעפר כי ממנה לוקחה. תרגום, הנשמה חוזרת לבורא עולם שנתן אותה, הגוף חזר לעפר כי משם הוא בא. בפתיחת ספר בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכולי, כתוב שם ויצר, מלשון צורה, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח, נפיחה שמנפחים אוויר, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. שלושה שלבים, בנת הגוף חומרי, כן? נפח נשמה לתוך הגוף אלוקית, נצחית, ויהי האדם לנפש חיה. מסבירה התורה מה זה נפש חיה, רוח ממללה, רוח מדברת, רוח עם אינטליגנציה, עם זיכרון וכו'. עכשיו אמרת משהו, הגויים אומרים שראו את יושקה, הערבים אומרים שראו את מוחמד, יהודים אומרים שראו את הבבא סאלי, למי נאמין? כל אחד אומר את מה שהוא מאמין בו. האתאיסטים, תקשיב לי טוב, אין בורים ועמי ארצות בהיסטוריה יותר מהם, כי כל אחד מהם שישבתי איתו שעה הוא לא ידע מאיפה להתחבא מהבושה. כשהתחלתי להראות לו כמה מהשטויות שהוא מדבר, אז הוא אמר, וואו, אני לא ידעתי את זה, וגם לא ידעתי את זה, זה אף פעם לא אמרו לי, וזה לא שמעתי. אז בסוף אמרתי לו, אתה רואה, כל החיים שלך זה בלוף. אני אעשה איתך הסכם. אני אתן לך עכשיו דיסק תורה ומדע. דיסק שני, חיים אחר המוות. דיסק שלישי, לשמיע ברכב, דיסק מספר אחד. אם תסתכל בשני הסרטים, חיים אחר המוות, קודם כל תורה ומדע, אחר כך חיים אחר המוות, ואחר כך דיסק מספר אחד, אתה בפעם הבאה תחליף אותי פה על הסטנד. שמעת? אתה תיתן הרצאות שהתורה היא מן השמיים. מה אתה חושב, אני לא הייתי כמוך פעם? לא לגלקתי, לא צחקתי, לא ראיתי חרדים, הרגשתי. יש הבדל בין אתאיסט שמבין את המדע ומבין איך המדע בעצם, כן, מפריח את התורה. כן. תראה לי הוכחה אחת בבקשה שהמדע אי פעם הפריח את התורה. למשל העלאת נשמה לשמיים. כן. ב-50 שנה האחרונים המדע למד את המוח, חקר המוח. כן. הוא למד שאם אתה פוגע באיזשהו צורה, באיזשהו חלק במוח, יכולת נאבדת, נכון? מה קורה? יכולת נאבדת. איזה יכולת? אם אתה פוגע איפה... יכולת פיזית? כן. אוקיי, ודאי. נכון. לזהות חיות. כן. לזהות לעבודה. נכון, נכון. אבל כשאתה מת, יש לך מוות מוחי. נכון. המוח מפסיק לעבוד. נכון. אז איך הוא יכול עם כל היכולות האלה שנאבדו לו, איך הוא עולה לשמיים? אני אסביר לך משהו. אתה לא יודע מה זה נשמה, בגלל זה אתה שואל את זה. נשמה זה רוח. אתה יודע מה זה רוח? מוח זה חומר. אתה מסכים איתי מוח זה חומר? אוקיי, הקדוש ברוך הוא הכניס רוח אלוקית, שזה אנרגיה רוחנית. רוח, רוח, אלוקית, זה לא דבר פיזי. הדביק אותה בתוך הנשמה. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא רוצה שהנשמה תצא מן הגוף, דהיינו שהבן אדם ימות, הוא או שעושה לו תאונה, או שקורה לו משהו במוח, כתירוץ שתדע שזה זמן המוות והנשמה לא תחזור. עכשיו בוא אני אוכיח לך על מה שאמרת על מוחמד ועל יושקה. מה קרה? קחו את הדיסקים, אין לי בעיה, רק תשתדלו לא להפריע, בשקט. לא אכפת לי, קחי, בזמן שאני מדבר, רק לא לדבר, קחו כמה שאתם רוצים. הכל פה בחינם, ברוך השם, לקחת. אז תשמע טוב, אני בא לי אחד גוי בניו יורק, שם יש הרבה. הוא אומר לי, אני מתתי וראיתי את יושקה. יוד שין וו, אתה יודע מה זה? יושקלה. טוב, אל תעזרו לי, עוד דקה ונסיים עם זה. תשמע טוב, אין לנו כמה זמן, אני אתן לך את החומר ואתה תלמד אותם ואתה כבר תבין לבד. תשמע טוב, אני רק מסכם רק את התשובה לשאלה שלך. אמרתי לגוי הזה, איך יושקה היה נראה? כל הגויים בעולם הם מתארים את יושקה כאחד עם שערות ארוכות, זקן כזה של טייש, עם שער ארוך, ככה עם הידיים, הם למדו את זה מהפסל בברזיל. ראית בברזיל את הפסל על ההר?
יש איזו תמונה של יושקה, ככה גם כן. יש לזה איזה, מישהו המציא את התמונה הזאת, וכולם והלכו אחרי ההבל ויהבלו, כולם העתיקים. אמרתי לו, תגיד לי, אני שאלתך שאלה, מאיפה אתה יודע שזה היה יושקה? הוא אומר, מה זאת אומרת? מה, כולם יודעים איך הוא נראה? אמרתי לו, אף אחד בעולם לא ראה אותו. אתה יודע כמה שנים אחרי שהוא מת, הנצרות התחילה? 300 שנה אחרי שהוא בכלל מת, שכחו מה היה בכלל, הבן שלו והנכד שלו, ולא יודע אם כל מה שאף אחד לא זוכר בכלל מי הם היו. 300 שנה אחרי התחילו להמציא עליו סיפורי עליבאבא, והתחילה הנצרות שהיא הדת הכי מטופשת שיש בכדור הארץ. תסתכל בעימות שלי עם הכומר, תבין. אחרי 300 שנה התחילו לספר על יושקה סיפורים. אני אשאל אותך שאלה. ביקשתי לא לדבר, לקחת בלי לדבר. אתה שומע? עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אני מקסימום מכיר את סבא שלי. אתה מכיר את אבא של סבא שלך? אבא של סבא שלך, לא סבא שלך. קרוב בני אדם מכירים מקסימום את הסבא, ככה זה החיים. לפעמים גם את האבא של הסבא, אם הוא האריך ימים. אז תשמע טוב, אנחנו מקסימום מכירים שני דורות. אני יודע מי היה סבא של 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 סבא שלי? יש לי איזה מושג איך הוא נראה? מעולם לא ראיתי אותו ואין לי שום דרך לדעת. היום יש כבר תמונות, אבל אז לא היה תמונות. אז איך הם ממציאים סיפורי סבתא שהם כולם יודעים איך הוא נראה, אם אף אחד מעולם לא ראה את פניו? איך הוא יודע שזה היה הוא בחלום? הרי אף אחד לא ידע איך הוא נראה. סתם זה היה איזה היפי מהפינק פלויד. מאיפה אתה יודע מי זה היה? איך אתה יודע שזה היה הוא? עכשיו בוא אני אגיד לך חדשות שאתה לא יודע. בזוהר, רגע, בקבלה כתוב שיש מלאכים רעים שנקראים, שקוראים להם יהודאים. והם מתחפשים לאיזה בן אדם שהם רוצים ובאים לאדם בחלום. הוא יכול לבוא לך בתחפושת של יושקה, יכול לבוא לך בתחפושת של מוחמד, יכול לבוא לך בתחפושת של רב גדול ועובד עליך בעיניים. סתם, שדים. זה בכלל לא הוא. משחק בך, הם אוהבים ליהנות לך. ככה כתוב בקבלה. כמה שאתה תלמד יותר על העולם, לא תישאר לך שאלה אחת על החיים ועל היהדות. שאלה אחת. תקשיב לסרט שלי, תורה ומדע, אתה נראה לי בחור פיקח. אין לי בכלל ספק, אין לי ספק, הנה אני אומר לך את זה בעיני מאות אנשים פה, אין לי ספק שאתה לעולם לא יהיה לך קושיות יותר. אני עונה מניסיון של 20 שנה, אתה לא יהיה לך שום ספק. כל השאלות האלה שאתה שואל, איך אני יודע שהתורה מן השמיים, איך יודעים שיש בורא, איך יודעים שהוא עדיין פה, איך תסביר לי על המפץ, הכל בסרט. הסרט הזה נעשה בשבילך. כן? תוכיח לי את המפץ, בוא נשמע. תתחיל מהתחלה. כן. שיהיה הגיוני לכולם. יהיה הגיוני לכולם. בסוף היה רשום שקדוש ברוך הוא קיים. רגע, רגע, בוא נשמע את ה... בוא נתחיל ממדע שקוראים לו אדווין האבל. כן, כן. הוא בהתחלה, הוא היה עורך דין. בסדר? כן, כן. הוא היה עורך דין. מרצה א' גמר, מרצה ב' הגיע. בכבוד, נו. כן. הוא בהתחלה היה עורך דין באירופה, כן. הוא היה אמריקאי אבל מיסודו, אז הוא נכנס בחזרה להם. רק שתדל לעיקר להגיע, לא חשוב עכשיו צבע הנעליים שלו, אוקיי. כשאני קראתי והבנתי. אוקיי, נו. אוקיי? כן. אז הוא הגיע לאמריקה, למד איזה שני תארים של אסטרונומיה, והתחיל לעבוד באיזשהו מצפה בהוליווד. כן. באותו זמן הטלסקופ היה הכי גדול בעולם, באותו זמן. כן. אז הוא יכל להסתכל ממש רחוק. איך להסתכל רחוק? שנת 1600 זה היה, דבר, נו, לפני 400 שנה. ב-1925 הוא עשה את התגלית בין הכי גדולות בעולם, כשהוא גילה שיש עוד גלקציות חוץ משלנו. כן, נכון, זה לא נכון מה שאתה אומר. הסיפור הזה שאתה אומר, הוא נאמר על גלילאו גליליי בשנת 1608. לא, זה משהו אחר. האבל התחיל את הטלסקופ 30 שנה לפניו, וגלילאו סיים את הטלסקופ הראשון, וזקף אותו לשמיים, הוא היה ברוחב של 2 מטר, 6 פיט, ואחרי שזקף גלילאו את זה לשמיים, הוא הוכיח לעולם שיש יותר מ-6,000 כוכבים. זה הסיפור. האבל התחיל, גלילאו גנב את הטלסקופ. זה הסיפור. אתה מדבר על כוכבים. לא, אתה אומר על הטלסקופ, זה היה בשנת 1608. זה הראשון, אני מדבר על מדען אחר. לא, אתה מדבר על האבל, זה של הטלסקופ, אתה צודק. האבל זה מדע, אדווין האבל, מה שאתה מדבר זה גלילאו. לא, גלילאו המשיך את האבל, אני אומר לך. גלילאו, הוא המשיך את הממצאים של האבל 30 שנה לפניו. אדווין האבל. בסדר, דבר, נו, הלאה, אדווין האבל. בסדר, דבר, נו. מה זה בסדר? אני שומע, בסדר.
טעיתי שהפרעתי לך, דבר עד הסוף ואחרי זה אני אגיב, דבר. בן אפשר לתסים את המש, הוא עושה את התגלית בין החשובות בעולם, שהוא גילה שיש עוד גלייסט חוץ משלנו. נגיד, אוקיי. מה זה נגיד? נגיד שאתה צודק, בוא. מה זה נגיד? נתתי לך כף זכות, מה אתה רוצה? יש עוד גלייסט חוץ משלנו, אתה מסכים? נכון, זה כתוב בתורה. יפה. איך התורה ידעה? בסדר, חכה שנייה. אוקיי. נו. אז ארבע שנים אחרי זה, בין 1929, הוא הסתכל דרך ספקטרוסקופיה, שדרכו אתה יכול לדעת אם הכוכבים מתרחקים ממך, אוקיי? אז הוא הסתכל על כל הגלקסיות. היקום מתרחב. הוא ראה שהכל מתרחק מאיתנו. יפה מאוד. מה זה אומר? אם אתה הולך אחורה בזמן, כן. הכל בחזרה הולך, נכון? עכשיו אתה מרשה לי להגיד משהו? אוקיי. עולם המדע נחלק לשני דעות. יש מדענים שסברו שכדור הארץ תמיד היה, ויש מדענים שסברו לא, כדור הארץ התחיל. ברגע שהתברר שהיקום מתפשט, המדענים שסברו שכדור הארץ לא תמיד היה, ניצחו את הוויכוח. למה? כי אם כדור הארץ, היקום מתפשט, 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 לך רוורס, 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 הוא יגיע לנקודת ההתחלה, שם הכל התחיל. ככה, אוקיי, עכשיו שמע טוב, יש כאן כמה בעיות עם ההוכחה הזאת. מאיפה אתה יודע שהעולם, אולי באמת העולם תמיד היה, ובאיזשהו זמן פתאום התחיל לו להתחיל להתפשט? מאיפה אתה יודע? אולי זה ככה היה, אולי היה 100 מיליארד שנה עולם, ופתאום התחיל להתפשט, כמו שפתאום מההתחלה הוא החליט להתפשט. איך אתה יודע? היית שם? היית שם? מה זה הייתי שם? אי אפשר לדעת דבר כזה. אז איך אתה ממציא לי כל מיני השערות? איך אני יודע שהיקום מתרחב? אז עד רבה, מה שאתה אומר מוכיח את התורה. התורה אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לחומר, החומר התפשט, עד שהוא אמר לו די. מה שאתה אומר מוכיח את התורה. זה לא די, הוא ממשיך להתרחב. נכון. הוא לא מפסיק להתרחב. לא, כדור הארץ לא מתרחב. היקום. אז אני אמרתי לך, הקדוש ברוך הוא, התורה אומרת, הייתה אבן השתייה, ממנה נוצר העולם, עד שהקדוש ברוך הוא הגביל את העולם. אבל היקום, כמו שאתה אומר, הגלקסיות ממשיכים בהתפשטות, זה לא מעיד על כלום. למה? אני אגיד לך למה, זה מעיד אולי שהייתה נקודת התחלה, אבל איך אתה יודע שזה היה מפץ? כי גם יש עוד הוכחה של מפץ. איך אתה יודע שזה היה מפץ? יש עוד הוכחה שבהתחלה היה חסם אנרגיה מאוד חזק. כן. מאוד חזק של 300 מיליון. אתה יודע מה, אני נותן לך $1,000,000 מזומן אם אתה תביא לי את ההוכחה הזאת. ואם לא, אתה תיתן לי $1,000 לדיסקים? אני קראתי את זה בספר. קראת בספר של עלי בבא. תביא לי הוכחה אחת שמישהו אי פעם הוכיח שבאמת היה מפץ, לא השערות. תקשיב טוב מה אני אומר לך. אני 20 שנה שסוחה... 20 שנה אני שוחה בחומר הזה. אתה מבלבל בין הוכחות להשערות. תקשיב טוב, יא חביבי. תקשיב, גוגל, לפעמים יש שם דברים אמיתיים, אבל תקשיב טוב. תקשיב לי טוב. יש כזה דבר. תקשיב טוב, יש מדע אובייקטיבי, מדויק, יש מדע ספקולטיבי שמבוסס על השערות. כל התיאוריה הזאת של תיאוריית האבולוציה, תיאוריית המפץ, כל מיני דברים כאלה, זה הכל מבוסס על השערות, חלקם השערות הגיוניות, אבל אין הוכחה. אתה צריך ללכת עכשיו היום הביתה. אתה ראית כמה הוכחות יש לאבולוציה? כל התלמידים, אתה לא מבין מה זה, כל התלמידים, תקשיב טוב, תגיד לי, האבולוציה של היום היא... תגיד לי, רגע, לא נעזור, בבקשה, נסיים, נו. תגיד לי, תיאוריית האבולוציה של היום, זה תיאוריית האבולוציה של דרווין? לא ממש? אין שום קשר בין תיאוריית האבולוציה של היום למה שדרווין כתב. תלמידיו של דרווין נתקעו עם התיאוריה שלו ושיפצו אותה מכף רגל ועד ראש. אין שום דבר היום בין התיאוריה שלהם לשלו. אבל עד היום קוראים לזה... תיאוריית המפת של דרווין. תקשיב טוב, אני רק נותן לך עצה עכשיו, ואתה תהיה איתי בקשר באימיילים. יש לך פה על הדיסקים את האימייל שלי, ואני משתדל לענות לכל האימיילים החשובים. שמע טוב, תקשיב טוב, לך היום הביתה, לפני שאתה מתחיל לראות את הדיסקים, תלמד בגוגל מהי ההגדרה המדויקת של המילה הוכחה. כי אין לך את זה, אתה טועה בזה, אתה לא מבין מה זה הוכחה. הוכחה פירושו לא ניתנת להפרחה כלל. לא השערה הגיונית. אני אתן לך דוגמה. אתה היום 1.80 מטר גובה. פעם המדענים ראו שהאדם גדל כל שנה ב2 סנטימטר. נכון?
כל שנה הוא גדל, היה תינוק, ביום הראשון הוא היה נגיד 30 סנטימטר גובה. כל שנה הוא עלה וכך וכך. עכשיו, לפי זה, אדם שחי 80 שנה, הוא היה צריך להיות גוליבר בריבוע. אז זה נקרא השערות, אתה מבין? זה נקרא אקסטרפולציה. שמעת על המילה הזאת? אקסטרפולציה. השערות שהתקדמות החומר כך וכך וכך, על זה מבססים. יש אצלי באתר, יש אצלי באתר, סרט של מדען אמריקאי מפורסם, קוראים לו רוברט ג'נטרי. גוי, לא שייך לדתיים. הוא פרסם שני סרטים מדהימים. אתה רואה אותם, אתה לא תאמין איזה שטויות המדענים דוחפים לך. הוא מוכיח לך שהעולם הוא בין כמה אלפי שנה בלבד. הוכחה ברורה. כל התיאוריות המדעיות בתור מדען גדול, הוא מנפץ אותם אחת אחת. הכל, כל מה שאתה רוצה. קרבון 14, פחמן 14. כמו שגולה שנמצא פה במערה בישראל, בת 40 אלף שנה? נו. או אפילו 400 אלף שנה. אין כזה דבר 40 אלף שנה. חשב שלו. קודם כל, רוברט ג'נטרי, מארצות הברית. שמע טוב, שמע טוב, אתה לא... אני רוצה להסביר לך איך יודעים שהעולם הוא סך הכל בין כמה אלפי שנה, ובזה נסיים כי קצת התעייפתי. תקשיב טוב. תקשיב לי טוב. כל שנה, אולי את זה שמעת, המדענים מוכיחים על ידי מדידות שהנהרים, הנהרות והנחלים מתחברים לים הגדול, והם סוחבים איתם חול ומלח מקרקעית הים, וכל שנה הם מושכים איתם 400 מיליון טון של מלח לים הגדול. 400 מיליון טון של מלח. טון של מלח זה מקרר גדול שיש לך בבית, כולו מלא מלח, גוש של מלח. 400 מיליון גושים כאלה של מלח כל שנה הולכים מהנהרות לים הגדול. אם העולם היה בין מיליון שנה, עזוב מיליארד ועזוב 300 מיליארד. מיליון שנה, רק מיליון. כל שנה 400 מיליון מקררים כאלה גושים של קמח הולכים לים, 400 מיליון. אחרי מיליון שנה אוקיינוס היה הר של מלח מכאן עד הירח. לא היה מים. הכל היה מלח לפי החשבון הזה. ממילא לא ייתכן שהעולם הוא בין 300 מיליון או 300 מיליארד. חוץ מזה אני אשאל אותך שאלה. נגיד שעכשיו אני שואל פה בקהל בין כמה אתה. אף אחד לא יודע, לא מכירים אותך. אז עכשיו כל אחד מנחש. הוא אומר בין שנה, הוא אומר בין שנתיים, שלוש, ארבע, כל אחד אומר גיל אחר, אני אמרתי בין 700. כל אחד ניחש בין כמה אתה. אבל אף אחד מאיתנו לא בא עם אותו גיל. כל אחד יש לו את הגרסה שלו. הייתכן שכולנו צודקים לגבי הגיל שלך? ייתכן או לא ייתכן? נכון? רק אחד במקרה הטוב צודק, גם זה לא בטוח. מסכים איתי? אז בוא נעשה הסכם. שתמצא לי שני אוניברסיטאות בעולם שעשו מחקרים נפרדים, והגיעו בדיוק לאותו גיל של העולם, אז נתווכח על גיל העולם. בינתיים כל אוניברסיטה פרסמה גיל אחר לגמרי. זה אומר לך 10 מיליון שנה, זה אומר לך 300 מיליארד שנה, ושניהם משתמשים באותם כלים ובאותם מדידות. תסביר לי איך זה ייתכן. הבנת? תיאוריה מדעית. כן. מה זה בעצם? תיאוריה. תיאוריה מדעית. כן. לא סתם תיאוריה, תיאוריה מדעית. נכון, השערות. השערות שמתחילים לחפש ביסוסים. נכון. נכון. השערות האלה אצל מפחות. נכון. מחפשים ומוצאים את זה. ומעולם לא מצאו. מה זה לא מצאו? יש הוכחה. תגיד, אתה שמעת? תראה לי... תשאיר לי, תראה לי הוכחה אחת שמצאו. שמה? למה? לאבולוציה או למפת גדול? למה שאתה רוצה, לכל מה שהם טוענים. עכשיו למפת גדול יש להתארכות היקום? לא, זה לא הוכחה. מכילה זה... זה לא, זה השערה יפה. זה לא הוכחה. ויש עוד קרינת הרקע הקוסמולוגית. תגיד לי, אם אני עכשיו זז, זה אומר שתמיד זזתי? זה מה שאתה אומר, מה? לא, תהיה רציני, נו, די. אתה קורא לזה הוכחות? זה עילבון לאינטליגנציה. זה מה שהתיאוריה אומרת. טוב, רבותיי, טוב, אנחנו הסכמנו, אתה לוקח את הדיסקים, ואתה חוזר... דיסק מספר אחד, תורה ומדע וכו'. טוב, לא שברתי, אנחנו לא פה בלשבור, אנחנו בלהוכיח. הם פה, הם חושבים שכל מה שסיפרו להם אמת. אין להם מושג כמה מבלפים אותם בעולם הבלוף. אם הם יתחילו ללמוד, יראו ששום דבר זה לא הוכחה, כל השערות. אני רוצה להודות ליוסי קור ולכל החבר'ה, אני שואל אותי ביחד, שבאו ועזרו, תודה רבה
נתראה בביקור הבא, כל טוב.